בלקסטף, ויואל רוצה להגיד משהו. אוקיי, מכיוון שעשינו סוג של מפגשי התקדמות, גם קצרים וממוקדים בשבועיים האחרונים, היו לנו שניים, אז באמת, שחר, אלם, כן, תגידו מה פחות או הדמויות שלכם עשו, ואז נדבר על מה דמויות של יואל ועידן ואלון עשו, ואז אנחנו נכניס את אלה, נכניס את החשש שלנו למי שתוהה מה קרה פה. אוקיי, מגניב. אז כמו שאמרתי, אני אדבר איתם על זה שנכתוב להם מכתב המלצה, נגיד שהם תלמידות לשעבר של המד מייג' והם רוצות עכשיו ללמוד אצל הבלקסטף, בלה בלה בלה. אני אשר את זה איתן אם הן מקבלות את זה, ואם כן אז אחר כך אני פשוט אשאל את מרבולט אם היא רוצה ללכת לשתות משהו, לחגוג את היציאה שלה מעבדות לחירות. כשאתה מגיע חזרה לאחוזה אחרי העסקה שלך, נכון, יש את הקטע עם המטה. אז אני חושב שמה שאתה מוצא זה, זאת אומרת, הייתם שם לפני שהלכתם לעשות כל מיני דברים, אז מה שאתה מסתכל כשאתה חוזר זה ששתי האחיות מתארגנות לאיכשהו לישון במקום שקצתם להם. הבנתי. כבר די מאוחר. כן, אז אני פשוט הולך לישון, אני כאילו קודם כל שותה קצת מהשתייה שיש לנו, אולי קצת יין או משהו כזה, ואז אני נכנס לחדר, אני רואה נראה לי את המטה נשען ככה על הקיר, ואני מנסה פשוט להתעלם ממנו ולא ללכת לישון. אז זה נראה לך כאילו הוא עוקב אחריך במבט שאין לו. אוקיי, אני הולך לישון. אתה מודיע לחדר באופן כללי? כן. לא, אני לא מודיע, אני פשוט אומר לך, אני פשוט נכנס למיטה, שם את השמיכה והולך לישון, מתעלם ממנו. אוקיי. שיר הלכה לדבר עם המפעילים שלה ולארגן צייד חפצי קסם. וחוזרת לאחוזה. משהו נוסף? אתה מודע לזה שזו התנהגות הזאת שיש לי גבר שיש לו מהעבד, הוא נכנס למיטה בשקט שאשתו שם? משהו כזה. אוקיי, אז שיר תיכנס, תראה את המטה על הקיר, תעלה לחדר שקרוב ותתפוק על הדלת. לא, המטה על הקיר בחדר שלי. בחדר שלך? כן, כן. אני לא אשים אותו. אני שמעתי ליד הכניסה, אני אומר, אוקיי, שיר תכניסה לפונדק, מעניין. לא, אני לא מצפה שמישהו יגנוב. ממש, זה כמו קללה כזאת, מישהו גונב, הקללה עוברת אליו. כן, אני מצטער לעצמי שזה כזה, אני שונא אותך, זרוק אותו מהחלון, חוזר לחדר שלו, מוצא אותו שם עומד. כן, אז שיר תיכנס מאוחר בלילה, תראה שהמקום ריק. אני הולכת לטייל, ותלך לטייל בעיר בלילה. כי בוא נגיד ככה, למי שכן צפה בקריטיקל רול, ספוילרים לפרק 70 ומשהו, אם פורד היה זורק את החרב למקום שאינו לבה, אני מצפה שהייתה מוצאת אותו חזרה. אוקיי, ובינתיים אנחנו נקפוץ רגע מהר לעובר לחדש שרגנתי, לקומה 7, איפה שהחבר'ה שם יסבירו לנו מה הם עשו. כן, זה אתה, מידנייט, גו. הוא אומר קומה 8, לא קומה 7. הוא אומר אני אוכל, תתחיל. הוא אומר שאני אתחיל כי הוא אוכל. אוקיי, אז ספר לנו מה קרה. תזכור את הפרקים הקודמים. אני אדבר לרגע בשם אלון, כי הוא אמר מפורשות שהוא רשם לעצמו לעשות את זה. Next morning, לגשת ל... דיר בלק סלאט ולנסות להטיל עליו בנשמנט. מי עושה את זה? בהסכמתו. כן, רגע. סיכום פרקים הקודמים הוא שמידה ניסתה לחזור לבסיס שלה, לעתירה שלה, ופגשה את הסלאד שגירשתם משם, ו...
שעושה דווקא משהו שאולי מינת יכולה לחבב, אבל הוא עדיין נחשב אורח לא קרו, ולכן התפתח שם איזשהו קרב, כשאברוס קלט את ה-SOS, ניסה לעבור דרך השאר לבד והתפוצץ. ולמען האמת, למען האמת, הצלת 20 TV הייתה ממש מזל. כן, צל הגיע מיין מאחוריו, וניטרלתם את הקרב על ידי זה שהגדרתם איזשהו הסכם ביניכם לבין הסלד. כן, סלדים חמודים, כאילו, תכלס. באופן עקרוני, מידנייט לא רואה שום דבר רע שהסלד עשה, כולל זה שהוא פירק לגזרים את האח שלה, ליטרלי פירק אותו לגזרים. אני עושה את זה אז. אבל היא שונאת אותו, אז זה בסדר. היא לא יכולה להרביץ לאח שלה, כי הוא תמיד היה יותר גדול, ליטרלי, ממידנייט, כי הוא לארג' קריצ'ר והיא טייני, אבל... באיזה צורה היא טייני? היא חתול לטייני. ומה עוד היא? היא יכולה... מה שבא לה. לא, עכשיו. אבל הוא לא יכול למות, הוא מתחדש, אז כאילו... זה מוציא את ה... די מתסכל. ומידנייט מאמינה שאפשר לפתור דברים בצורה של דיאלוג. והיא פתחה לדיון עם הסלד, והסכימו שהסלד לא רוצה להיות שם, הם לא רוצים שיהיה שם, אז יש שם אינטרס משותף שהם לא רוצים שהוא יהיה שם, אז אפשר לנסות שהוא לא יהיה שם. כוחה של הדיפלומטיה. אוקיי, אז אמרתם לו, בבקשה תסתלק לקומה אחרת, וסוג של הסכים איתכם, בתנאי שמדי פעם הוא יוכל, זאת אומרת, אם זה לא הצליח, אז הוא לא יכול לעזוב לקומה אחרת אם הוא זה. הוא או banished או כלוא בבית. כן, יש לו כמה בעיות. נזכיר למי שלא זוכר, זה שהוא ניסה להדגים את איך הוא בורח מכאן, וזה לא הצליח. אני רק רוצה לציין, עשינו ניסוי מעניין, וכך שתיקנו את הצ'לו. העובדה שהוא לא רץ לווטרדיפ להיכנס אליו, זה כן מביא לנו מידע. כן, שחררנו אותו מהצ'לו, זה לא, ואת הצ'לו תיקנו, וזה שהוא לא הגיע לשם חזרה, זה כן מעניין. לא, כי הלחש, שברנו את הלחש. לא יודע, אני יכול להגיד לכם כבר מה יש בעתידות של בזוקה, אנחנו הולכים להילחם איתו בשלב כזה או אחר. אני לא חושב ככה. הכל בסדר רבותיי, זה כולה סלט, כולה שחור. ממש. כל טוב. כולה שחור? כן, זה... We are trying to be inclusive here. טוב. מה המסגרת הזמן שיש לי לתאר לך? מה זאת אומרת? אמרת, מה קורה איתכם? מה אתם עושים בינתיים? רציתי קודם שתסבירו מה קרה, ואצלכם נגיד גם אותו הלילה, אז מה אתם עושים בשאר הלילה שאנחנו עוברים ליום למחרת? אני הופך לחתול, מתכדרר שהראש שלי בתוך הבטן עם הרגליים, הזנב סביב ואני יושן. מדיטציה, מוסלי. אתם לא רוצים לקחת אחד מהחדרים פה? מה? לא רוצים להשתמש באחד החדרים פה? אנחנו בעתירה, אנחנו... כן. שדעת איפה יש חדרי שינה נוחים, כי... זהו. מידנייט יודעת איפה החדר הקבוע שלה, היא אוספת כמה דברים מהחדר שלה ככה שיהיה לה שהיא תיקח אותם, אבל יש לה את החדר שלה אז. טוב, מידנייט יודעת איפה המגורים של מדגוס עצמו בדרך כלל, והיא גם יודעת שהקומה הזאת היא ספציפית, היא בעיקר לחדרי אורחים. היא אומרת, זה שלך,
לעבר הזה שלך לסלד. טוב, אתה יכול להיות גם פה. הסלד כבר עלה לקומה, ביקשתם הסלד שיהיה בקומה אחרת, ואין אותו צל ליווה אותו וראה אותו מתיישב שם על הכס מלכות. הוא לא ממש מרגיש צורך לישון, אז הוא עושה מה שבא לו. כל אחד צריך רק 4 שעות שינה. אני מבקש את כס המלכות. אנחנו פשוט עושים מחלפה בינינו. לקחתם את הכס? כן. אז אני חושב שהוא יבלה את הלילה ולהמשיך להתעלל בהומר. תזכירו לי, אני צריך אני בדרך כלל מסמן דברים כאלו שנפטרת מהם. אני מבקשת מאברוס לשים אלארם במדרגות, שאם בטעות הוא יתחשב לא להגיע לקומה שלנו, נדע את זה. אוקיי, אין שום בעיה לעשות את זה. ואני עושים משמרות, כי כל אחד צריך לקחת 4 שעות שינה. ואני ישן 9 שעות. כי אני יכול. ומידנייט תקבל... בליינד, דארק ויז'ן, כשהיא תקום בבוקר. שתחליט לקום סוף סוף. אוקיי. אנחנו עושים קאט לבוקר למחרת, ואנחנו לא רואים את החדר אורחים שהתעסקתם בו, ואנחנו לא רואים את האחוזה. אנחנו רואים את מה שכולם כבר, כל מי שצפה בתוכנית כבר מכיר בתור המשרד של בלקסטאף. ונכנסת פנימה חבורה מלווה על ידי, זאת אומרת מובלת על ידי גמדית עמוסת נשקים שמחזיקה מה שנראה כמו כדור כלשהו מתחת ליד שלה, וכשנכנסים לחדר הם כבר מסריחים מדם ומיצים אחרים וכל מיני דברים שאולי לא מהעולם הזה, ואותה גם עדה ניגשת תכנית אם את רוצה, אבל אני מדמיין זה שהיא ניגשת לשולחן של בלקסטאף, פשוט מניחה מה שנראה כמו עין בגודל כזה על השולחן, ואולי אומר בסגנון של זה לא מצחיק להגיד למישהו להביא את הראש של ביהולדר. האמת שאני יצאתי את זה, היא הסכימה, ובאמת שהייתי צריכה לדעת למה אני נכנסת, צחקה עליי. והיא מסתכלת עלייך, ואני אזכיר לכולם... אני אזכיר לכולם איך היא נראית, כי למה לא, אם אפשר. הנה. ככה היא נראית. קצת קשה לראות אותה בדיספלי של הצ'אט, אבל הנה ויירה ספר, מחזיקת עם המטה שלה, והיא מסתכלת עלייך ואומרת לכולם, אף אחד לא חשב להטיל פרסדיג'יטיישן לפני שאתם נכנסים? טוב, אני... הולכת, עושה הבאה. מה? לא שאלת שאלות, מה? פשוט מניחה את זה והולכת. אני כזו עושה לה, מה את רוצה? אני עשיתי את מה שאמרת לי. מה עם מה שדיברנו עליו? העוזר שלי ייתן לך את הכתובת שהצריכה, אם אפשר גם להסתכלת על האחרים. תקחו לקחת את זה מפה, ואם היא מתחילה לפני, והיא ברגע שמישהו לוקח את העין מהשולחן, כלב. זה לא כלב שלי. ברגע שמישהו לוקח את העין הזאת מהשולחן, היא מנפנפת את היד שלה והאדם מתנדף, וכשאבריל יוצאת החוצה, אז העוזר של ויירה ספר ננס לבוש בגלימות שף קלאסיים בשם ריני, עומד שם ומחכה, רואה שאת ניגשת עליו, הוא אני מניח בפוזת של נו כבר, והוא משית לך את הכתובת שכתוב עליה, כתוב עליה למעלה Trolls Call Manor, ו
הוראות איך להגיע. האם זה רחוק משם? מאוד. הבלקסטף טאוור נמצא בפינה השמאלית למטה של הסי-וורד, ותורס קולמלה נמצאת באמצע הנורת'וורד. זה בערך שליש עיר. רגע, יש להם שם סי-וורד? כן, היא בסי-וורד. יואל, מה המרחק? המרחק הוא שעתיים וחצי, שלוש הליכה, כמו כלום. או כמה סילבר לזכור אוטובוס. זאת להיכנס לאוטובוס. צריכה ללכת מזרחה על רחוב, אם אני לא טועה, הקיפוד בתרגום ישיר, אחר כך את מגיעה לסנייל, הולכת צפונה לסנייל, אז הוא פרד רחוב הדרכון. יואל, לא. חוץ מהוראות של איזה רחוב ראשי צריך למצוא, איזה רחוב צדדי ואיזה סמטה להיכנס, כתוב שם גם את הקווים שצריך לקחת כדי להגיע לשם, אם זה מה שאת רוצה. זה עלה לך כמה סילבר, אבל חזרה באחוזה, מה קורה? אוקיי, בוקר עכשיו אני מניח. כן. אוקיי, אני מתעורר, מעיף מבט חשדני במטה. הוא מעיף מבט אוקיי, חשדני. אוקיי, אני קם. אני לוקח את המטה, אני מופתע מזה שלא איזה שהם סיוטים בלילה, אז אני פשוט קם, לוקח את המטה ויורד ככה למטה. תגים עם בד, פוטי. זהו, אני חושב שאולי מעבר לזה שקיירו ציפה לאיזשהו סיוט תקשורת מהפטרון שלו, החלומות שלו נותנות לו הרגשה של לבד. אוי לא. אוקיי, אני לוקח את המטה, אני מתחיל ללכת, יורד למטה לקומת קרקע, מישהו נמצא שם? איפה שיר נמצאת? שיר יושבת על ראש המגדל הגבוה עם המטפל לידה. מבחוץ? כן. אוקיי. וכשהשמש עולה היא דופקת לסקרול על הפלון, אומרת לה בוקר טוב. אתה רואה את המבט של המקום המיטה של סקרול בתיעוב? כאילו, it's fucking early, ואז אתה רואה מקור נוסף מציץ מהמיטה, והוא כזה, go away. והיא פשוט קופצת בשביל ובטיב המטטה שלה, ותיכנס בדלת לבפנים, תמי קם. אני לא זוכר, staff of the magi יש לו יכולת הטלה עצמאית, נכון? לא. יש לו לחשים משלו, אבל הוא לא עצמאי, רק הבלקסטף עצמאי. סקול רץ לתפוס את staff of the magi, הולך להרביץ לשיר איתו. בדיוק שקיירו בא לצאת עם הסטאף שהוא הרגע בגד בו ורואה את הסטאף אוף ממג'י עובר כזה. אני דיברתי על רוב אוף דה מג'י, למרות שגם סטאף אוף דה מג'י נראה לי זה מעניין. אם אתה יורד למטה אז רק גובלין קטן ומעוצבן מבשר את פניך ואני חושב שדי אומר לך בוקר אסול, וממשיך בענייניו. בוקר גם לך. אני מסתכל על הבר, יש איזה משהו לשתות שם בטח, נכון? לא, יחסית נקי. גם רציתי להגיד שהוצאתי שני קלפים שכבר עברתם, כדי לוודא שראיתם את זה. זה ה-School of Magic שמצאתם. תשים אותנו במסך הראשי שנקרא. זה ה-School of, כן, School of Magic שמצאתם, ואת ה-Guild of Many Eyes. זה ה-Guild of Many Eyes. אתה יכול לקרוא? בכל מקרה, אם יש איזושהי שתייה, אז אני פשוט אנסה להטיל איזשהו מייג'נד רק בשביל לעשות איזשהו ניסיון קטן ולהביא את זה אליי. תגלגל קוף 100. אוקיי. זה טוב. כן,
כן, אתה לרגע זה מרגיש כאילו להתניע גנרטור שמעט על דלק, אבל אתה מצליח לאחוז ולהביא את זה אליך. אוקיי, מעניין. תגיד לי, אני אומר לגובלין, אתה ראית מישהו נכנס לכאן יום בלילה? בלילה? אני ישן בלילה. טוב, בסדר. אני הולך, עולה בחזרה, אני מסיים לשתות, עולה בחזרה לחדרים של החברים שלי שלא היו כאן אתמול, שזה בעצם אברוס, צל, דופק שם בדלת, מידנייט, דופק לכל אחד בדלת לראות אם יש איזושהי תשובה. כשאתה דופק על הדלת של אברוס, אתה שומע קול יחסית גבוה מבפנים צועק עליך בחלישות ובנמנום, Go away, it's too early. אני מזהה את הקול? כן, זאת אלימות. מצטער על זה, אני עובר הלאה לחדר הבא, קיצר, לחדרים האחרים אין תשובה? אין תשובה, אתם נתתם להם את החדר של אברוס, כי ידעתם שהוא ישן בדור המקור. רגע, תזכירו לי רגע, הם הודיעו לנו שהם ישנים שם והכל בסדר? כי אני לא זוכר את זה. אני לא חושב שהם הודיעו לכם משהו, אני חושב שגם לאברוס נגמר כל הלחשים, אבל פעם אחרונה שאתם יודעים, הוא ישן בדור המקור, יש לו שם חדר אורחים. כי מה שאני יודע, הדבר האחרון שאני יודע, ותקנו אותי אם אני טועה, זה שהיה לנו חבר בצרות שם, שמידנייט הייתה בצרות עם איזשהו צרות מסוימות, וזהו, זה כל מה שאני יודע. אני חושב שכן, כן. אוקיי, ואברוס, פעם האחרונה שאני יודע, הוא היה בבית ספר של המד מייג'. כן. הבנתי. טוב. ואמרנו ששיר לא נמצאת שם. לא. כן, כנראה שהיא נכנסה לפני שקיירו התעורר. קול מנסה להטיל לחשים מהמטה אפילו שלא טיונד על שיר. בואו נמצא את זה. טוב, אוקיי, אז אני פשוט בינתיים מעביר את הזמן קצת בקריאה עד שמערבולת התעורר. אז אם זה כל מה שהולך באחוזה, בוא נראה מה הולך בטירה. אברוס מטיל בנישמנט? אוקיי, אתם מתעוררים כולכם שם סידורי בוקר, פשוט מתאגדים חזרה בסוג של מרכז, ואברוס יטיל בנישמנט. אם אני עושה, רגע שנייה, אינהנסביליטי, הוא לא משפיע על הספל אטאקס, נכון? תראה לי את אינהנסביליטי. לא, אינהנסביליטי מביא יתרון באביליטי צ'קס. שאלה בבקשה. זה הכל יעוד. אתה יכול להטיל קרס, אבל יצור יכול לבחור להיכשל בהטלה שלו. מה? האם יצור יכול לבחור להיכשל בהטלה? זהו, אני בדיוק עכשיו פותח את בנישמנט ורואה מה כתוב שם. I'm not a cleric, I don't have curses. שזה די מצחיק שדרוידים אין להם curses. אוקיי. רגע, אז תשלח לנו מה אינהנסביליטי אומר. לא, לא, הוא לא... הוא מביא יתרון לאביליטי, אם שמים את זה על קונסטיטוציון שמביא טמפורי היט פוינט קצת, אבל הוא זוכר את הקובייה, ואם שמים על סטרנגת, הוא גם מפיל את הקרי קפסיטי. אוקיי, בנישמנט. בנישמנט. נראה לי ש... נראה לי שזה לא משהו שבוחרים, כי זה סוג של הקשר שלך למישור, קשר שלך למציאות. זה לא משהו שאתה יכול לבחור להיכשל. אוקיי, הסייב DC שלו הוא 16. רגע שנייה, יכול להיות שאני יכול לעשות משהו שיעזור? יכול לעשות, נו. בין על ה... על נעת קלריק. לא קרסל, לא ביינס. אתה יכול לעשות... אתה יכול לעשות פרספייז'ן ולהגיד לו בבקשה תיכשל.
אני יכול להטיל עליו confusion. אני אין להם confusion, ידפוק לו את היכולת או לא. אם יש לך את הלחש שמביא מחלות, יכולה להיות מחלה שתעזור. אני לא זוכר בשבוע. זה בוקר, אני יכול לבחור. כן, הוא די בוחר מה שרוצה. Infestation. אבל infestation זה כאילו... לא, קונטינג'ר. איזה לבל זה? לבל 5. איזה סט זה... בנשמנט? 4. מה 4? לבל. לא, סייב. קריזמה. קריזמה. תתן לך אפשרות. קריזמה. פלשרון. אבל זה רק קריזמה. צ'קס. זה רק צ'קס. אינטליג'נס. לא, אני לא יכול להחליש אותו בשום צורה שהיא כנראה. אין בין. שנייה, אני מנסה להבין, אתה מנסה להחליש את הוורס שיקשל בבנישמנט? לא, אני מנסה להחליש את הסלט. יהיה לו יותר קשה לי להצליח ב... אוקיי, אני שולח את ההצלה. חבל שפויזנד לא מביא דיסאדוונטג' גם על סייבינג סרוב. אתם רואים את אברוס, אתם מתאגדים בחדר שבו היה את הקונטרט שלו המעצבן, והסלאד מתיישב ככה על הכורסה כדי שיהיה לו קצת יותר נוח, ואומר let's see what you got. ואברוס, כן, אברוס, איפה זה לך שזה לכל אחד נעלם לי? אני אניח שהוא הכין אותו למרות שזה לא כרגע ברשימה שלו. הוא אמר מראש שהוא הולך להתיק לזה. והוא לוקח, הוא הולך לקונטרסט שלו ונראה לי תולש את אחד המיתרים, ואז ככה משתמש בו כדי לצייר איזשהו סימן באוויר, ואז דרך הסימן מעביר את האנרגיה שלו, ואתם רואים את ה... את הסלד די כזה לא אוהב את כל הרעיון, אבל זה חלק מהמטרה, ואז זה פוגע בסלד ועכשיו מסתכל עליכם, לא היה אמור לקרוא כבר חושט בונלו. חשבתי אני יכול לעשות לו פולימורף ואז אני מוריד לו את הבונוסים. הבעיה היא שאז הוא יהיה נייטיב לפליין אחר. לא, אם אתה עושה לו פולימורף הנייטיב הוא משנה לך את הסטאצ. לא, אבל לא משנה את העבר שלך. פולימורף לא משנה את העבר שלך. אני רוצה לדפוק אגרוף לאברוס ולעשות לו סטן. למה? כי זה דופק לו את הקונסנטריישן. אז למה שתרצה לעשות את זה? אני צוחק. כי הוא טרול. אני רואה את המנק מתחילה. הוא עונבת. בד בני! בד בני! התקפה בסיבוב 10 התקפות בדקה, הנזק של המינימלי זה אומר שאברוס בקונצנטריישן צריך להטיל 10 פעמים מעל 10. גו. אוקיי, מה אתם עושים אחרי זה? אני אהפך אותך לבני. אוקיי, יש את האלסקן בני. אם אני הופך אותך לאלסקן בני אתה עדיין יותר גבוה מ מה אתם עושים אחרי זה? מה אתם עושים? אני חושב שאני אסף את כולם, כן, מחכים דקה. אני חושב שאחרי זה אני אסף את כולם לתוך הפורטבל הול ונתראה בעוד רגע, חצי דקה בפונדק. איך שאני רואה את זה לפרוסנטה קלאוס. מהקומה הזו אלה היו 2 דקות פעם אחרונה. אוקיי, אז אתם חוזרים לפונדק, אבל בינתיים אנחנו רואים... אני חולף ליד איזה גמדה שצועדת ככה בחום. לא, לפני זה אנחנו עושים מעבר, אנחנו באמת רואים גמדה עם כמות הנשקים שבולטת לה מהגב של מגוחכת, מחזיקה פתקה, פתק מולה, מסתכלת על אחוזה ש... אני חושב שאני גם יכול למצוא אותה.
אני חייב לציין שחלק מהאחוזה פשוט אין אבנים, אלא זה אבן אחת, וויינס מחזיקים חלקים אחרים, כי מידנייט תקנה את האחוזה בעזרת ויינס ושייפסטון להקלט. טוב, אני לא יכול... אני לא יכול, למה אתה לא, אני כן יכול. זה נסה... כמו התמונה של הלפני ואחרי, רק שאצלנו זה הלפני. אחוזה! אנחנו, אני די בטוח שאין לנו קרשים אלא זכוכיות. אוקיי, אז זאת האחוזה. רק שהיא כבר עכשיו סיפוץ מאז, הקרשים יותר חדשים, המעקים שלמים, היא כבר לא boarded up, היא יחסית מסודרת, רק שהמגדל שם בצד נראה קצת מטוייך לאחרונה, ונראה כאילו עדיין חסרים כמה חלקים במקש של הכניסה, ו... ואת יודעת שאת עומדת בטרול סקול אלי, יש כמה אנשים עוברים הלוך חזור, אנשים עוברים עושים קניות, יש, את, לא, לא רחוק ממך, יש בניין דו-קומתי שהקומה השנייה שלו כולה זכוכית, וגם מלמטה אפשר לראות את הצמחים שצמחים שם. מה? הייתה זכוכית, הוא נפגע ברעידת אדמה האחרונה. כן, אבל הם מתקנים את זה. והוא מסוגל ברגדת אדמה הקצת לפני, ולא חושבים שם, אתה גם שמע דפיקות של פטיש על סדן, מקום יחסית חי, רק ש... ואז את רואה את האחוזה הזאת מולך, זאת אומרת הבניין הכי גדול בכל הסמטה. טוב, זה לא משהו שאפשר לפספס, זה כן דומה לתמונה שציירו לי? לא ציירו לתמונה, פשוט אמרו לך מה לחפש איפה. אמרו לך לחפש את טרול סקול מנר, וזה בניין בין 3.5 קומות, והוא קומה גבוה יותר מכל בניין אחר באזור. את רואה קינגו יושב על הצריח וצועק על מישהי אחרת שמרחפת מחוץ לטווח שלו, המטאטה. כן, בצד הצפוני יש, יש מישהי מרחפת את המטאטה מחוץ לחלון, וקינגו מנסה להרביס לה עם מטה כלשהו בדיוק מחוץ לטווח שלו. מסתכלת עליו, אני כזה, אני מקווה שזאת לא החבורה שאני צריכה להצטרף אליה. Oh, you have no idea. ואז את פוגשת בגובלין. אני מדמיין לעצמי, אנחנו עושים רגע פיידין לזיכרון של אבריל, שמסתכלת על ויירה, שאומרת לה, את רוצה את חוד החנית? Be careful what you wish for. ואני כזה, כמה גרוע זה יכול להיות? טוב, אז אני מגיעה לאחוזה הגדולה, אני מבינה שאין הרבה בניינים דומים לזה בסביבה, זה הימור בטוח, כאילו אי אפשר לפספס. ואני נכנסת למקום, פותחת את הדלת, וצועקת איפה חוד החנית. את ניגשת, הקומה הראשונה היא קצת, היא חצי קומה מעל הרחוב, את עולה קצת מדרגות, והבניין נראה כאילו בנוי מעץ ברובו, חוץ מהבסיס שלו שהוא אבן, ואת... גם מחוץ, הקומה הראשונה נראית כמו פאב שמעליו חיים אנשים. ואת ניגשת ופותחת את הדלת, ואת רואה בפנים, זה אכן מסודר, שנייה, את רואה בפנים, זה אכן מסודר כמו פאב, יש כל מיני שולחנות, יש כל מיני כיסאות של שולחנות, יש דלפק שנראה כמו דלפק הגשה, ואח בצד הצפוני, וליד הדלפק, למחור הדלפק, עומד, את רואה פחות או יותר את החלק העליון של הכתפיים וראש של גובלין מאוד מעוצבן, מסתכל עלייך ככה במבט של מי את לכל אורחות ומה הזכות שלך להיכנס לפה, ולידו על אחד הכיסאות יושב טיפלינג ששותה משהו, אני מניח. הוא כבר לא יושב, הוא מכוון את המטה שלו לכיוון שלה, הוא אומר אל תזוזי, מי את ומה את עושה כאן? אני חייב לציין שכמה דברים קטנים. אחד, בבנויה של איפה שאמור להיות הברד יש כיסא מפלצתי, מעליו יש כן? מעליו יש ראש של קריש ענק, ובצד יש תמונה של קבוצה שוחה עושה תנועות של בחייה באר של זהב, מטבע זהב. זה לא מדהים, זה שלד של ראש של קריש
והוא גדול בצורה מגוחכת. זאת אומרת, הוא בערך, הדבר הזה כנראה יכול לבלוע שני ראשים של קרישים בפני עצמו, והוא פשוט ככה ממוקם על הקיר מעל האח, ובולט, הוא ממש בולט. אני רוצה לדבר על התמונה. אחד. הגובלין מסתכל עליך ואומר לך, את מחפשת את חוד החנית, צל עוד לא חזר. שתיים. כמה יעלה לנו להפוך את התמונה שלנו שוחים בזהב לאנימייטד? זה כנראה קסמה לא נורא מסובכת, זה די, זה צריך להכנס להטיל מייג'ור אימג' ואז פרמננסי. זה יעלה לכם, אבל זה לא כזה מסובך. האמת ש... חד משמעית. האמת שזה... עם דוריישן פרמננס, דרך אגב. זה פשוט לחכות שעבורוס יעלה לדרגה. רגע, יש משהו שחוסר זה לא מייג'ור אימג'? כן. אחד מעל, באימג' מעל, שעושים לו אפקאסטינג פרמננס. כן, אוקיי. אם עושים מייג'ור אימג' בדרגה 6 ומעלה, it's permanent. אז כן, אתה יכול לבקש לבן אמת, אברוס כנראה יחסות את זה עוד שתי דרגות. בכל מקרים נחזור לצנה שהיינו בה. קיירו, את רואה, כמו שתיארתי לך, טיפלינג כחול עם הקרניים, והמטה פשוט מכוון אלייך, מסתכל עלייך בצורה מאוד מאוד מרוכזת, שואל מי את ומה את עושה כאן. אחי, מה אתה רוצה? רק נכנסתי, לא עשיתי כלום. אני לא יודעת כמה אני יכולה להתקרב עליך. אני שם את המטה בצד בדרך כלל, את יודעת, נהוג לדפוק בדלת, יש... אני כן אגיד, זה כן פאב, אבל שניכם יודעים שמוקדם מדי בשביל זה. רגע, אבל זה לא החוזה שלנו בטאבו, מה שלנו? כן, אבל הקומה הראשונה היא פאב, ושפצרתם אותו כדי לשמש כפאב. זה נכון, אבל... טוב, זה קצת מזורית להגיע לפה בתור בית. הקומת קרקע של... וזה הפעם, בקומה הראשונה יש לנו מטבח. וסלון. לא, המטבח נמצא באותו קומה עם הפאב, והמגורים וכל הסדנאות ואזורי מנוחה והספרייה נמצאת למעלה. אני מסתכל על המפה של הבית, אני די בטוח שקומה ראשונה יש גם מטבח. שלילי, אני מיד אראה לך את המפה. אלא התשובה שלך עכשיו זה I don't have keen mind, I don't know what the שעה is. אני באתי לשתות, אני יכולה לשתות בבוקר, אני יכולה לשתות בלילה, אתה תגיד לי מה לעשות? בואו מכאן אני שם את ה... פשוט שם את המטה בצד, אני אומר, תלצי לסלוח לי, זה... את יודעת, כשאתה הרבה זמן נמצא באזורים מבוכים ומפלצות, אתה רגיל להיות... בכוננות. בבקשה, תיכנסי. או, מבוכים אמרת. אז אני מתקרבת, אני לוקחת את הכיסא לידך, מתיישבת כזה ברעש של צלצולים וחרבות. אז אני בדיוק מחפשת חבורה של הרפתקנים שיוצאים למבוך, אתה בטח אחד מהם. האמת שזה טוב שאת כאן, רוב הסיכויים שאיבדנו אחת מהחברות שלנו, או שהיא התחמקה, אבל בינתיים לא שמענו ממנה. אני מניח שאנחנו תמיד יכולים לעזר ב... עוד חרב להשכרה. או כמה. מה בדיוק הניסיון שלך אם אני יכול לשאול? אתה רואה? אתה יודע, אני הולכת פה ושם. קיצ'ן. יש פאב, יש פנטרי ויש קיצ'ן. זה המבנה של הבניין. קול. שנייה. ג'ויל, תסתכל על זה בשקט. כן, תמשיכו. תמשיכו. אוקיי, אני פשוט שואל, מה אמרת הניסיון שלך? אני כזה הולכת פה ושם, מחסלת מפלצות עבור אנשים, אויבים, כל מה שבא ליד, אתה יודע, אני צריכה להרוויח את הכסף שלי. מה המפלצת הכי חזקה שיצא לך להילחם בה? It's recent. לא הספקתי לדבר איתה ולשאול אותה איך קוראים לה, אבל בוא נגיד שהעין שלה, רק העין בגודל כזה, זה מחוץ לפריים. לא גדול כמו הקרי שלכם, אבל אתה יודע. זה כן, זה... אם תשאלי אותי, זה היה בחירה נוראית בתור עיצוב פנים לתקוע את הדבר הענקי הזה כאן, אבל... לכל אחד יש את הסריטות שלו, אני מניח. ובכן,
הרשה לי כמובן להציג את עצמי, איפה הנימוסים שלי. אני הוא קיירוס סולפייר. ומי את, גברתי? אתה יכול לקרוא לי אבריל. אבריל, אבריל. גם אני לא יודעת. אוקיי, אדריל או אדרל? סקרון נכנס, עובר, מגיע לפונדק, לדלפק, לוקח הרבה קשת כבד וחצים ויוצא. ברגע שהוא יוצא, אתם רואים שבי למעלה, מנסה ללחוץ בשקט מאחוריו, אותו אחת שהציקה לו בחלון, ושקורא לכבד בלי שהוא יבחין בה. כן, מכאן זה לא יכול להמשיך להידרדר. בשלב הזה אנחנו מקבלים פחות או יותר את כולם, אני אפילו לא יודע למה אני תורך לעשות לך רעיון. זה מין כזה, עשינו רעיון לשיר, ואז קיבלנו את שיר, אז אני לא יודע אם זה שווה את זה. כן, הפרוסס עצמו משהו מקולקל בו. למרכז בקרה ושיפור את ה... תהליך כגיוס אנשים. צריך להעביר את זה ל-HR, כן. כן. אז שיר לוחץ בשקט מאחורי סקרון, מסתכלת על קיירוס, שוכחת שהיא מנסה להתחבות ממנו, קיירו, הביא את המדבר של... אופס, ורצה לבפנות. כן, העורב נשאר כאן לשמור על האחוזה, שיר היא, לצערנו, איתנו. העורב מכניס את המקום ויצא. אוקיי, בכל מקרה זה קרת אותי, זאתי שיר כואב כשמה כן היא. ואני חושב שזה תזמון מצוין שהדלת ייפתח עם צל שלא נמצא פה, אבל מי דעת יכולה להתערב. לא, צל מגיע ואז פותח את השק, כולם בתוך השק. זה לא בדיוק שק, זה יותר מרבד, בד שחור. אוקיי, מכיוון שידענו פה, אז הדלת נפתחת. מה שנכנס זה גבר כלשהו עם מאפיינים לא ברורים, מכוסה ברדס שמסתיר את רוב הפנים שלו, ואני מניח שזה יותר הגיוני שעל הכתף שלו או על היד שלו מלופף פליינג סניק. והוא מחזיק על הצוואר שלו מחוץ לכל הגלימות הכבדות שמסתירות אותו תיק קטן, תיק צד, מין מנפרס כזה. וברגע שהוא נכנס, אני מניח שפשוט אפילו לפני שהוא בודק מי נמצא, הוא ניגש לאיזשהו מקום פתוח, שולף מין בד כזה אפל כמו לילה, ופורס אותו, הוא נפרס ככה ל-3 מטר, מניח אותו לרצפה, ולרגע את לא בטוחה אם יש כפלים או לא, אבל זה מתיישר לחלוטין, ואז אלף עם שיער לבן וגלימות כאלו אפרות שחורות, עם מטה זכוכית טהורה כמעט, וסוג של שרשרת פנינים סביב הראש, הוא כאן מתחיל לטפס החוצה, וזאת החבורה. וחתולה שחורה יש שם גם, לא? לא, לא, יש נחש עם כנפיים. אתה נחש, נכון. עם כנפיים שהוא נוחת על השולחן שאתם מדברים, מסתובב על הכושר הרגע החזקת. איזה יופי. הוא מתחיל לשתות בעדינות את ה... או, מעולה, הצלחתם לא להרוג את עצמכם, כבר טעיתי לגבי זה. לתשובה הזאת, הנחש מצביע על אברוס ועושה לנחש יש כנפיים. אז עושה מין כזה ככה עם כנפיים. אוקיי, אז חיירו, עם מי אתה מדבר? כן, זאתי אבריל או אבריל, היא עדיין לא החליטה. ואבריל, אבריל, אבריל. אבריל, זאת אלה החבורה, אם אתם רוצים להציג את עצמכם, אז תעשו את זה. שלום, עם השיטה ליד וריצה, אני שיר כואב, אני מקווה שאת תכירי אותי בתור שיר, ואני לא אצליח לעבור לכאב.
ואני בעיקרון גלדיאטורית ממישור הצללים. וואו, מרשים. נראית לי כמו ילדה קטנה, אני כבר. בזמן שהיא עושה את זה, הנחש... היא מוציאה את הלשון שלה ויש לה את הסבל של מלכת האורבים זורח על הלשון באדום, כזה זרחני. זה גיל צעיר לעשות קעקוע, לא? לא, זה לא קעקוע. מה? אל תשאלי. זה צריבה, יש הבדל. לא. זה נקרא הנשיקה של המלכה. כן, המלכה נשקה לה את הלשון. בזמן שהיא אומרת את כל זה, את רואה את הנחה של זה כזה, מסיס את הרות? כן. שקט מידנייט. בכל מקרה, מי ששם זה אב הרוס, שהוא כנראה עייף מדי אחרי המסע שהוא עשה, והוא פשוט הולך לחדר, אני מניח. לא, הוא דווקא בסדר, מבחינתו, הוא ישב וקרא במסמכים שלו, ולמרות כשיוצא, הוא קצת נעזר עם המטה ומחזיק מה שנראה כמו סוג של אוסף של תיקים, של פולדרס כאלו, וככה, הוא מסתכל על, אני עושה את זה בשביל אלון, אבל הוא יתקן אם הוא רוצה, מסתכל על אבריל, וככה, מסתכל על ימין ושמאל, שלום, ניו גרל, יש לנו חברה חדשה, טוב, תקראו לי שזזים, והוא יוצא מהדלת כניסה. אנחנו נטפל בזה אחר כך. אני פשוט אומר לו בכניסה, אברוס, נראה לי אולי בינתיים תיקח את החדר של שיר, החדר שלך קצת תפוס, אני אסביר לך אחר כך. הוא מסתכל לכיוון קיירו, מרים גבה אחת ואז פולט, אני בספרייה. אוקיי, מינה, את רוצה אולי לשנות את הצורה המקורית שלך בשביל להכיר את האורחת החדשה? זה לא נימוסי, לא... רואה את הכנפיים של הגדה? ואז אתה על השולחן מופיע בחורה שנראית שנות ה-30 לחייה. איך זה עובד? חלק חלק מלמעלה למטה בבת אחת פוף? לא, לא, פוף כזה של בלופ מופיע. היא עומדת על השולחן, יש, היא לבושה כמו קומנר לכל דבר, יש לה סמלה, תיק על הגב וככה, חוץ משעל הגב על החלק העליון של הסמלה יש פאדד ארמור שמשום מה יש לה שני סימיטרים בכל צד של המותן. היא נותנת לך יד, רק שרוב הסיכויים את גם עד שיושב השרפרף את באותו גבוה שהיא עומדת על השולחן. לא, אמרנו שהיא לא עד כדי כך נמוכה, היא בערך בגובה יבח בגובה, יותר קרובה למטר בשביל שזה לא יהיה מטומטם לחלוטין. אבל גם אם, לא אומרת שאבריל התיישבה, אז אם אבריל עומדת, אז אני חושב שמידנט אולי ראש גבוה ממנה. כן, היא עושה לך כשב. כן, מידנט עומדת על השולחן או כן, על הרצפה? כן, על השולחן. על השולחן, כי היא הייתה נחה שגנב לך קצת מהשתייה השתית, אז היא פשוט בלום, הופיעה על השולחן. את עדיין גבוהה ממני בקטע לא סביר כרגע. לא מגיעה ליד שלך. היא באה ואז פשוט יורדת עד לבטן על השולחן יורדת לשולחן נעים להכיר אני מבית ואז היא מסתכלת לגובה למה אתה לא עושה שום דבר? תנקה משהו בכל מקרה כמו שאמרתי לך אנחנו יוצאים מדי פעם למבוך השף המטורף, אם את מכירה אותו. כן, אפשר להגיד שזאת הסיבה שבאתי אליכם. אני רואה שהשם שלנו הולך לפנינו. אוי ואבוי. אתם סוג של התקווה של העיר. וזה? אתם סוג של התקווה של העיר. ממש, העיר במצב קשה. ממש בבעיה רצינית. אנחנו התקווה של העיר שנמצאת במעקב של יחידת העילית של העיר. כן. אני רק חייבת לציין שפעם האחרונה שעיר הייתה, שזו הייתה התקווה שלה, התפוצצה. רק מציין את העובדה הזאת. כן,
בכל מקרה אנחנו עדיין צריכים לדבר על מתי אנחנו נצא. אני מניח, אני לא חושב שנשארו כאן חדרים פנויים באחוזה. באחוזה? יש. באחוזה יש 7-8 חדרים. רובם אבל תפוסים בעצם. יש את החדר של סקרול, קיירו. החדר של סקרול זה שני חדרים, קודם כל. הוא השתלט על קומה. מי רשאה לו? סקרול בעיקרון ישן בחדר שבעליית הגג, אבל הוא סוג של החרים את המחסן שם. כן, היה מחסן, עכשיו זה יש מקדש קטן, ספרייה ו... כי אתם רוב הזמן לא פה. סקרול אמר לא. אתם רוב הזמן לא פה. זה נכון. הגובלין ישן במרתף כנראה, כי הוא גובלין. אוקיי. כן, דווקא בסדר לא במוטף. ואם הוא ינסה משהו אחר, סקרול ירביץ לו ויגרור אותו למוטף. אוקיי, אז תראה, כמה חדרים פנויים יש לנו סך הכל? בוא נראה. יש לכם שני חדרים... כן, בוא אני אשים את המפה חזרה. אוהו, ויז'ואל אייד. יס, ויז'ואל אייד. אוקיי. רגע, אני אקטין את זה כדי שזה יותר נוח להסתכל. אוקיי. יש לכם שני חדרים בקומה השנייה, יש לכם עוד שני חדרים, ואני חושב המרתם את אחד האמבטיות גם לחדר, ואז יש את החדר בעליית גג. אוקיי, תגיד אם נצר על המפה הזאת זה לא ישמר, נכון? תרגישו שצייר על זה, אני אשים את זה ב... כן, פשוט צייר על זה, זה אמור לעבוד. אוקיי, מעולה, שכל אחד יכתוב מה החדר שלו, ולאט לאט נראה מה יש לנו בעצם. אז זה פחות או יותר פה סקרול. כן. בסטורג' שהיא רצתה, אבל סקרול השתלט. בקומן רום יש ספה, אז זה של מידנייט. כי זה כל פעם בערך מצליחה, זה את הספה בקומן רום. בקומן רום... הקומן רום הוא לא סלון, הוא יש שם שולחן גדול, הוא סוג של וור רום, יש שם שולחן גדול וכיסא סביבו. זה מה שהתכוונתי למטבח. זה לא מטבח. אבל יש את הדן, שזה סוג של האזור הירגעות עם מרפסת ותצפית מהמגדל, ויכולה להתקרבל שם על הספות. מידנייט בערך מטיילת בין החדרים, כאילו היא לא... היא חתות. והיא אומרת, מדי פעם אתם תשמעו אותה כזה. זה בית נחמד, קטן, אבל נחמד, כי... כי חפלים. ואם לא, אני חושב שאולי אברוס נמצא פה. ועידן עדיין לא איתנו. אין נראה לי במאסטר בדרום. אז כל מה שנשאר זה שיר פה. ויש בדרום ולא בפרייבט באף אחד? כן, אבל גם אותו המרתם כי רציתם יותר מקום. אוקיי, אז אז תכלס זה גם אומר שמי שרוצה להתרחץ עובר דרך שיר. היא יכולה לעקוב אחרי מספר הפעמים שאנשים התקלחו. ממש. If you want to go to the wash, you need to go through me. אז אם אתם מקבלים אותה, אז אתם יכולים להגיד לה, הנה חדר, תחסית לך את החדר הכי קטן פה, אבל עדיין חדר. ואם את רוצה, זה שלך, אבל אנחנו לא נמצאים פה. כן, אני קורא לסקרול, סקרול? תביא לה בבקשה את חוזה הצטרפות סטנדרטי. על מה אתה מדבר? הוא עולה ושהוא יורד יש חוזה הצטרפות ויתור. מישהו בחן אותה? מה? כן, אני בחנתי אותה, היא עברה. החוזה הוא כזה. עברה בהצטיינות אפילו. החתום מטה, בלה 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 בלה,
מקבל על עצמו אין שום אחריות על חפציו, בריאותו, הנפשית או הפיזית או מגיבה. כל רכוש שנמצא על גופתו, אם לא נוכל ללכת אותו, שייך לקבוצה, אם נוכל ללכת אותו, עלות אחיה עליו. כמו שאת רואה, זה חוזה סטנדרטי. החתום אתה מקבל את חלק השווה אחרי הורדת מיסים ועלות הקניין, וגם וגם הורדה שכר דירה על החזקת המבנה. הוא מביא לך את החוזה דיו ואז עושה פיק. תביא תחתום, אין לי כוח לקרוא את כל השטויות האלה. מה אמרתם? הדברים על הגופה שלי אתם לוקחים? רק במידה, אבל לא נצליח להחיות אותך. סקרול אומר לך את כל זה בקול של אישה מספרייה. כאילו, חוזה כל כך סטנדרטי שאמרו לו את זה פעם, והוא אמר פשוט מביא את זה על אותו קול של אישה מאותה ספרייה. ברוכה הבאה לקבוצה. פונה אלייך הגובלין ואומר לך, אני לא מנקה את החדר שלך. החדר שלך הוא בעיה שלך. זה כבר הגיע. מינת בא עם התתב ומתחילה להרביץ לגובלין. לך תנקי משהו. לך קיש קיש. סקרול, תתייק את זה עם המסמכים האחרים בבקשה. תודה לך. והוא עושה כזה סקרול, אתה יודע איפה אנחנו שומרים את הכסף. אוקיי, בהתחשב בזה שסקרול גדל במגדל של אשפים ושבו הסתובבו הרבה אנשים, אז הוא כנראה יכול לדבר בצורה יחסית סבירה. כן, הוא לא רוצה להתאמץ. הוא לא רוצה. הוא פשוט לא רוצה להתאמץ איתם. סקרול, אם אתה מוקדם בבוקר, הוא עצבני, הוא לא נתת קפה. Use your words, you have them. סקרול, אתה שומר את הכסף, למה אתה מבקש? זה כבר שם? מה? יש בזה משהו. סקרול מביא לכם, לכל אחד ממכם דף, שיש לחתום למטה. אתם רואים מספר חשבון בנק, הוא פתח חשבון בנק והעביר את כל הכסף לבנק. אני קורא את החוזה הזה בעיון, ואני חותם עליו. איירו. אנחנו בתור הפאונדרס שנותרו צריכים לדבר על משהו בבקשה. אתה רוצה לעשות את זה כאן מול כולם או שאתה רוצה לדבר לבד? גם קיירו, גם סקרול נחשב סוג של גם סקרול פה. מעולה, סקרול, טוב שאתה פה. אני חושב שזה חשוב שאנחנו עושים מבחן לכל מי שאולי יצטרף אלינו, אבל אני חושב שאנחנו צריכים גם לדרוש דמי בחינה. יכול להיות שבן אדם לא יצטרף אלינו, אבל אנחנו עדיין השקענו בו זמן. אז לדעתי, כל מי שרוצה להצטרף צריך קודם כל לשלם איזושהי מקדמה, לנסות לעבור את המבחן, ואז יכול להיות שהוא יתקבל, אבל יכול להיות שלא. צל, אני חושב שזה שאנחנו סובלים אחד את השני, זה התשלום שאנחנו נאלצים לשלם גם ככה. אומר, חלק מהמילים שלך, חלק מהמילים של קארו, במשפט מורכב מאוד מוזר, שאני חושב שצריכים לשלם להם להיבחן אצלנו. אני קצת מדמיין עצמי שהתגובה לזה תהיה חרב גדולה נשלפת, עולה באש, יורדת על השולחן, בוקעת אותו לשניים, ושני חתיכות שמתחילות לעלות באש, ואז אומרת אולי משהו סגנון של הנה שתי ג'יפי על השולחן. האם בשלב הזה רגע, אני רוצה לשאול, אני רוצה להיות בטוח, את רוצה את הפליים טאנג לונג סורד, לא גריי סורד, לא משהו אחר, לונג סורד? אני יכולה לקחת משהו יותר גדול? כן, אין שום בעיה. אז לא תוכלי להשתמש במגן יחד עם האחר. כן, נכון. דברים שדורשים two handed אי אפשר עם מגן. דברים כמו הגלייב שלך. כן, אבל דברים שהם two handed כמו הגלייב שלך והמול שלך, את לא יכולה עם מגן. רק אומר. דיברנו על זה לפני. אוקיי. כן,
אבל אני יכולה לגוון ביניהם, אז אני רוצה לקחת את החרב הקסומה שלי גדולה יותר. אפשר שהיא תיראה גדולה יותר, אבל היא עדיין תהיה רק לונגסורד. אפשר. חוץ מזה, את גם מדעת, זה עלייך היא בכל מקרה תיראה גדולה יותר. וסביר להניח שהדבר הזה יהיה הנשק העיקרי שלך, אז תחשבי מה הכי מתאים לך. אה, אז לא, אני אשאיר את הוואנדר. או גרזן חד גדני כגמד, או מורנינגסטאר, או וורהאמר. בגלל זה הצעתי את הסנפורט, כי זה וורהאמר. ברגע שאני רואה אותה פשוט שוברת את השולחן, כאילו מביאה את השני דפים, אני מחבב אותה. אתה רואה? מידנייט מסתכלת על השבר כזה ו... נו באמת מידנייט, אני בטוח ש... אברילי, תכלס, מנצ'קין. למה? כשאנחנו משחקים במשחק מנצ'קין... ברגע שאתה אומר את זה, מידנייט שמה ארבע צדים אחורה ממך, אין שום דבר בין הגמדה למונק. אני קצת, כשאתה אומר מנצ'קין בהקשר הזה, אני קצת מדמיין את היתר את הסטאר מנצ'קין, ששם אתה בונה את הנשק שלך בבת אחת, אז יש לך את הבננה פאנה פון פייזר, אז יש לך שלושה נשקים אחד על השני. With the cup holders. אוקיי, מה קורה? בכל מקרה, בואו נסכם כאן כמה דברים, אם כולנו כבר התכנסנו כאן עכשיו, אני חושב שכדאי שנצא למבוך בעוד... מספר ימים רק בשביל לסיים מחנות אחרונות לדברים מסוימים. אני זאת אומרת, אני אומר לכם שעדיין בלחץ ובניינים פחות או מתמוטטים כל יום, והמשלוח חיפוש חפצי קסם של שיר יוצא היום. אוקיי, אז מידנייט אומרת, אני הולכת לעזור והולכת בדלת, פותחת את הדלת. מידנייט, אבל לא סיכמנו מתי, באיזה יום צריכים להיפגש כאן בשביל לצאת. אני אהיה פה בערב. מידנייט, אני צריכה לחפש מגן מקולל מיוחד בשביל לעזור לקיירו להישאר בחיים. קול, אני הולכת לתקן בניינים. רק לפרוטוקול, אני יכול להישאר... רק לפרוטוקול שתדעך, אני יכול להישאר בחיים טוב מאוד גם לבד, היא זאת שירה בשבילך. כן, אבל חצי מפריעים לה. כן. אוקיי, בסדר. בכל מקרה השאלה היא האם אנחנו יכולים להמתין מספר ימים או שאנחנו רוצים לצאת מהר. בכל מקרה, מה אתם חושבים? אני רוצה... יש לי עוד עניינים לעשות היום, אז... המגן חשוב. אוקיי, אז אפשר לחכות מספר ימים. אני בטוח שהעיר לא תתמוטט לגמרי. ערן, האם בשלב הזה מערבולת ואלימות יורדות למטה? אני חושב שכשמידנייט יוצאת החוצה ויוצאת לשוק שהוא טרול סקול אלי, אז יש שם איזשהו, אני חושב, ילד אורק קטן עומד על קופסת, על ארגז קטן, והוא מחזיק ערימה, פשוט סטפה של דפים די גדולים מתחת ליד אחד שלו, מחזיק אחד מהם מנופנף, וסוג של צועק, משהו בסגנון של אקסטרה אקסטרה, read all about it, נזק לתיאטרון אתמול בערב, וכו. זה תיאטרון, אף אחד לא אכפת לו מאומנות. מידנייט לוקחת את הדף ממנו ומסתכלת. הוא משיט את היד. זה לא. איפה התיאטרון? היא נותנת לו נחושת אחד. זה שניים. שניים. איפה התיאטרון נמצא? שנייה, איפה התיאטרון נמצא? יש לי זה אפשר? אני אוהב את זה שמידנייט בזמנה הפנוי אוהבת להתעניין קצת בתרבות. חשוב להשאיר את הידע. כן, להעביר את הזמן, למה לא? אחרי יום ארוך של הריגת מפלצות. כן, הלייטסינגר תיאטר, הלייטסינגר תיאטר, חלקי אמורים להכיר אותו, נמצא קצת, נמצא ברחוב שדרומית לשוק, ליד, הוא נמצא תכלס מתחת לפסל השטוי הגדול. אוקיי, שאלה עקרונית.
אם יש השפעות של רעידות אדמה והוא קורס, בגלל שהעמודים מתחתיו קרסו, הוא לא נעלם פשוט? כי יש מספיק חוסר אדמה מתחתיו? זה לא יקרה כל כך מהר. אוקיי. כי פשוט חדמת, אם הכספה נמצאת מתחת לתיאטרון, זהו, שאם אתה זוכר נכון, כשיורדים דרך התיאטרון לכספת, אז יש איזו הליכה של 30-60 משהו מטר, ואז מגיעים לכספת. מינייט הולכת לנגר סלש נפח? הם שני אנשים שונים. שני מטר, ואז היא אומרת להם שלום. הנפחים והעובד עץ הם מקומות שונים. אני הולך לנגר קודם. הנגר. הנגר זה טלי. כן, הוא עשה לכם הבית. הוא חצי אלף. אני דופקת בחלק התחתון יותר של הדלת, וכשהוא פותח עושה לו כזה, שהוא יוכל להוריד את המבט. הסעדה שלו פתוחה פחות או יותר, זה אפשר לשמוע את הרעש ואת הניסורים בפנים, כשהוא עובד זה פתוח. שלום, אני צריכה... Aren't you the cute little thing? קשור, יש לי עיגול של... זה 5, נכון? פיט? הפורטובל הול? 10. 5 פיט? הצילינדר, זה 5 פיט על 10, נכון? או 15? לא, הוא נפתח על 10 על 10, והוא 10 בעומק. די בטוח. 10 על 10 על 10. כן, משהו כזה. אז היא אומרת, יש לי צילינדר של 10 על 10 על עומק 10, ואני רוצה לעשות ארונות עם מסדרון באמצע. שהמסדרון באמצע הוא סולם. לא יודע... החלל של, של מגדל, שאני רוצה לעשות מדירות ריהוט מחסון בתוך 10 גובה, 10 על 10. הוא שולף... יש מסדרון באמצע עם סולם. הוא שולף דף מלוכלך... רגע, הוא שולף... הוא שולף דף מלוכלך עם כמה כתמים ואפילו כמה ציורים אחרים, הוא ככה מקשקש מהר עיגול וסקיצה של מה שנראה כמו קומה של מגדל, ואז הוא שואל, איפה הכניסה? איפה עולים לזה? או... איך? איפה בעיגול? זאת אומרת, אמרתם זה... זה עשר על עשר? אנחנו מדברים יותר מדי בצורה על אוויר. היא הולכת, מגיעה לצל, צל פורטבל הול. היא חוזרת מחוץ לחנות אותה. פלוש! הנה! כן, כדאי לכם לסדה שמפנים, זה לא נראה כזה אסתטי. כן, כן, בגלל זה אנחנו מגיעים... אני בא אליך. מה אמורים לאחסן? שיהיה אפשר לשים ארגזים, ארגזים, ארגזים על איזה מדפים שבאמצע יש סולם שאתה יכול לרדת ולעלות. זה... אוקיי. זה מתנדד כשאתם לוקחים את זה? זה אמורים לזה, מאוד אפשר לחזק את זה? מה הקירות של זה בכלל? לוקחים, מסתכל פנימה שוב. זה קשיח מהדפנות? אז אפשר להתייחס אליהם מקירות, אי אפשר למסמר שום דבר לשום מקום, זה צריך להיות רילית עומד בעצמו. צריך להיות מקום לארגזים, וזה הגול, אז תחשוב שהרבה שטח הולך קצת לאיבוד, יכול להיות, אפשר גם בחלק מהמקומות לשים איתה, כאילו איזה מזרון או משהו. שנייה, יש לי פה בעיית רשת מוזרה? שיט, אוקיי, הסטרים מתנתק לרגע. יכול רק הסטרים מתנתק. כן, נראה לי שהאינקודינג עדיין עובד, אבל... רגע, אתם עדיין רואים אותי, אין שום תקלות. זה מעצבן. רואים ושומעים.
אגב, סורי אלא אם אנחנו קצת משעמים אותך, פשוט אנחנו עכשיו בעיר הזה, אנחנו עושים את ההכנות שלה לפני היציאה. אוקיי, אז הוא עושה סקיצה מהירה, הוא עושה סקיצה מהירה של כמה ארונות נפרדים שיכולים לעמוד על גבול של, על קיר מעגלי, עם כל מיני, עם כמה רצועות של עץ שהוא מתכנן לגלף כדי שיוחזקו ביניהם, ושתכלס ידחפו את כולם ככה החוצה. והסולם יעבור בין שתי ארונות, ועדיין יש לכם מקום לשים חניתות או נשקים או דברים ארוכים בין כל מיני ארונות. מריונות, גופה. כן, אולי ככה מתלים לכל מיני דברים. זה קטן ודי רף, ככה מציל לך את זה. איך זה? נראה בסדר. אוקיי, זה לא נראה נורא מסובך. תני לי שבוע ו... 50 כשנסיים? קול. אני סומך עליך לזכור את זה. הוא מקבל להכין את הכל בחוץ ואז לשים את זה בחוץ. להכין את זה בחוץ כדי להוריד את זה. כן, הוא מבין את הקונספט. היא הולכת לנפחים, נכנסת ואז כן. כן, אני בעצם לא צריכה אתכם. סורי. אוקיי. האם... היי. מסתיים? כן, היה נהדר. אוקיי. שלום. תלו לך את המסכורת. זהו, אני רק אזכיר משהו שאלון צריך לדעת. הגעתם לאחוזה. ראית גמדית לבושה במה שנראה כמו שריון יחסית פשוט, אבל טונה של נשקים עליה, ואמרתי שעברוס עלה לקומה השנייה להתעסק עם הדברים שלו, אבל אמרו לך שהחדר שינה שלך תפוס, ולכן צריך לך לספרייה. חדר שינה שלי תפוס? אוקיי. אם אתה לא מנצל אותו מישהו צריך. יש לך גרב על הידית של הדלת. לא, אין גרב, אין גרב. למה לא אמרתם קודם? אין גרב, פשוט הדלת סגורה. אני לא רוצה לשאול, נכון? לא, את לא. עדיף שלא. אני נכנס רם? אוקיי. שנייה, אז אני, רגע, הסלט, איפה הוא? בבוקר... בגלל שהלחש של בנישמנט דורש חפץ שהמטרה לא מחבבת, אז אמרתי שאברוס ישתמש במיתר מהאוקטובוס המתוקן. כדי לשלוח לחזרה. לא שחקתי לך עם שום דבר בדף דמות, רק, לא יודע, תחליף לחש במשהו אחר. זהו, החלפתי בדיוק את הפרייבט סקסום בבנישמנט, שזה מה שרציתי לעשות. אוקיי, והטלת בנישמנט, ונראה שזה עובד. נראה שזה עבד, הוא לא חזר. אוקיי, אני... הצלחנו, גירשנו אותו. זה כבר היה, אבל אתה איחרת. זה היה. אני עכשיו מאושר, בסדר? תנו לי את האושר שלי. קיבלת. ערן, האם אלימות ומערבולת כבר ירדו? לא, עוד לא. אוקיי, אז בינתיים אני עדיין ממתין. רגע, אז מי נמצא לי בחדר? אם אני מקשיב לדלת, מי אני שומע? כשאתה מקשיב לדלת אתה שומע נחירות חרישיות. אוקיי. גלגל, אתה יודע מה? גלגל פרספשן. What does your elf ears hear? הוא מגלה. אתה מסוגל להבדיל בשתי קולות שונים. אוקיי. לא נורא שונים. אני שרתי את פרייבט סקטום. לא נורא שונים, אבל אתה מסוגל להבחין שיש שם שניים. אז שיר בדיוק פונה לאבריאן בשאלה, ואז היא רואה את אברוס. בוא, גם אתה תשמע. אני צריכה עכשיו עזרה לחפש מגן מקולל ספציפי. מגן שמושך עצים.
אוקיי, אני רוצה את הקלדה. אתם יכולים לעזור לי לחפש אותו? כן, זה בעיר. אבריל צריכה לדעת שממצולות בתור מטרופוליס, ובאמת סוג של ווי סטיישן להמון סוגים שונים של אנשים, יש כמה חנויות ואפשר להשיג פה חפצי קסם, גבול מסוים. לעיונך בטרלו יש מכניקת חיפוש חפצי קסם וקנייה. אוקיי, אז אני... טוב, לא הכנתי סנדינג, אבל בסדר. הכנתי סנדינג, איזה יופי. סקרול מביא לך תופס לחתום עליו. אני מתחיל לקרוא את התופס. זה אישור למשיכת כסף מבנק שהוא פתח חשבון בנק בשביל לא לשמור את כל הזהב בתוך אחוזה. למה? זה מטומטם! יש לנו אותך לשמור עליו! אבל אתה מבין שככה יעלו עלינו בהרמאס, כן? אתה יודע כמה זהב שחור יש לנו? זהב ממקורות לא מדווחים. יואל, אתה בעיקרון טיר 1 בוס פייט באמצעות סקרול. אתה אחוזה, אתה הווילן שהפתקנים מגיעים, ככה אנחנו מוצאים את הצפונים. כן, בדיוק. טוב, סקרול. סקרול הוא ייצור אורבני, ממוסד, ויש לו הבנה מסוימת על פיננס ומערכות, והוא החליט שהרבה יותר בטוח להחזיק 70 אלף, 80 אלף, כמה כסף? סקרול הוא עדיין איש מלומד. 69,128 מטבעות זהב. אה, זהו? שהם עכשיו בבנק. אגב, אני לוחש לו... דיווחת על הכל בתור ממצאים מהרפתקנות, נכון? אוקיי, רגע, מי הוריד אותנו מהמאה אלף? הייתי צריך את הלחש הזה. אתה רוצה לג'נדרי לור, או אתה לא רוצה לג'נדרי לור? חברים, חברים. מי שהוריד אותנו מהמאה אלף זה החגורה של צל. חברים, אני מבקש, אנחנו חבור של הרפתקנים או חבור של פיננסים, תראו, אני חושב שאתם כדי... למה אנחנו לא יכולים להיות שניהם? תראה, יש לי גם ספר. כל זה שולף ספר עם סכומים של כמה עלה לו כל הקסמים, כמה תחזיות יש לו לעליות כל הקסמים שלו, וכזה. סקרול, אתה רוצה לדבר עם אבריל, בבקשה. מה? אבריל. כן, מה? מה הייתה השאלה? אני רוצה שתעצמי עיניים ותחשבי שנייה על העבר שלך. העבר הלא כזה רחוק שלך. אני אתאר לך צן ותגידי לי כמה את מזדהה איתה. את הולכת לך במבוך ומחזיקה על עצמך איזה עצם מזהב. את מזדהה עם זה? זה קרה לך בעבר? שמע, כשאתה מתאר את זה ככה? אוקיי, אני רוצה להבדיל שבעברית זה אולי לא ברור, אבל הוא לא מתכוון לאובג'קט, הוא מתכוון לבון. What? לא עצם מזהב. קורה לי כל הזמן, פשוט. אני מזכיר לך שאת סוחבת עצם גדולה מאוד מזהב. פחות פעמיים בשבוע. אתם יודעים שאתם לא אמורים לדבר על עצמים גדולות מזהב, נכון? אוקיי. סקרול עוצר אותך, מצביע לחוזה. אני יודע שאתה לא יודע את זה, אבל צל מנסה לעזור לחקור את התופעה המוזרה שקרתה במבוך, שחפצים נגנבים. צל גם מדבר על... יש לי מודפיי ממורי, אל תדע. צל גם מדבר על הסמוביגוף שלישי, אני מבין. אני רוצה בבקשה ללכת... ערד, תגיד לי לאן אני פונה בשביל זה. אני רוצה להגדיל את הפורטבל הול שלנו. זה תופס בנייה, לא הרחבה. כבר דיברתם על זה. וזה לא משהו שאפשר לעשות במסגרת הזמן שיש לנו. כן, זה משהו ש... בסוף המפגש הקודם. זה משהו שידרוש לחקור ולהקסים קסם חפץ חדש. זה... והדבר היחידי שאני יכול לחשוב עליו שדומה זה לחש עם דרגה 8. אתה מכיר את הקטע הזה במשחקי מחשב שאתה עושה upgrade למשהו והוא עושה לך this will take
50 games day. תגיד, וויש ספל יכול לעשות את זה? אתה מדבר על הסוג של שינוי מציאות. אפשר לדבר על זה? חבר'ה, out of character רגע, אני רק רוצה להגיד לכם, אני חושב, כאילו, הדיבורים האלה זה חשוב והכל, אבל אני באמת חושב שכשמצטרף שחקן חדש, בדרך כלל הדברים הטכניים האלה משעממים. אז אני מציע לנסות ולעשות fast work כדי להגיד של מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו כדי להגיע למבוך, כאילו. מה שאתם רוצים לעשות זה עניינכם. רגע, אני אגלגל דימה. אז... רגע, אתם יוצאים לחפש חפצי קסם. כן. מי יוצא? אני. שיר כבר נכשלה בגלגולים, אבל יוצאת. כן. אז... אוקיי, אתה גלגל קוף... איזה חפץ? שילד אוף מיסייל אטרקשן, לא? שילד אוף מיסייל אטרקשן. כן, אז אבריאל, אתה תסביר לי למצוא בבקשה? שמי, תני לי 5 דקות לשתות בירה קרה, בדיוק חזרתי מבחוץ, וחם, הדרך הייתה רבה. אה, בטח, היא מטילה לה כמו בירה פרזנטיישן מקררת לצוותה. הנה, עכשיו היא קרה. כן, זה מין כזה, הגובלין חוזר למטבח, אין בירה קרה, יש בירה חמה. פשוט ככה, מניח את זה לשולחן, ואז שיר... איזה שירות. שירות עם חיוך יש יגידו. אפשר לפטר את הגובלין? לא. שילד אוף מיסייל אטרקשן זה בי רר, אז גלגל תקוף 100. אני יכול להשתמש באינספיריישן? לא. זה על ההנחה אינספיריישן אפשר. לא זכרתי או לא. זה 61. 34. לא מצאת. אין להם היום. אבריל עוזרת? בסופו של דבר? כן. מה אני צריכה לגלגל? את צריכה לגלגל קוף 100 ולהוציא 61 או יותר. אוקיי, היא מוצאת אחד כזה, ואני חושב שאת באה, את באה למוכר, וזה סוג של חנויות, חנויות קסם, חנויות בוטיק. הם כמעט לא מציגים שום דבר מלפנים. הם כמו סוג של חנויות תכשיטים, הם מאוד מובטחים ויש להם דלת מלא לפנים, ואת נכנסת ואת רואה בעיקר ציורים ודוגמאות ורפליקות, אבל כשאת שואלת על שילד אוף מיסייל אטרקשן, הבן אדם שואל אותך, למה? אבל זה כאילו אמור להתאים לדמות ספציפית. שתי רמיים, היא רוצה להיות מקוללת. כן, היא פשוט רוצה את זה, היא רוצה להיות מקוללת. זה לחברה, אני לא יודעת מה היא צריכה את זה. היא רוצה להיות מקוללת, שתהיה מקוללת. הוא ניגש לאיזשהו ארון בצד ופותח אותו, ובפנים את יכולה לראות חרב שזוהרת קלות, וגם כזה מגן banged up כזה, ואיזה עוד חפצים מעניינים יש בהקשר הזה? שים שם בזרקר אקס, אם יש שם. את רואה שריון שנראה כמו... כמו מישהו, כאילו מי שלבש אותו, זה יראה כאילו יש לו אקרב גדול על החזה שתופס אותו ככה מסביב. מה עוד יש שם שיכול להיות מעניין? ולמעלה באמת יש שם משהו שנראה בדיוק, אבל בדיוק כמו הלקסטון שלך, העתק מושלם, והוא מנסה ככה פשוט שולף שם את המגן מרמת החפצים הזאת ומניח אותו על השולחן. יש שם סטון אוף בד לק כאילו? כן. זה ארון החפצים המקוללים. כן, זה ארון החפצים המקוללים. כמה הולך הסטון? גם המקוללת, אני אבדוק לך. כי זה משהו שאפשר להביא ל... איך קוראים לו? אז עכשיו אני מבקש שתגלגי... להביא למד מייג'ן.
תגלגלי קוף 20. כן כן, אני רוצה להביא לו סטון אוף בד לק, איך קוראים לו? בוא נביא לבחור הכי חזק במבוק הזה. עכשיו תגלגלי קוף 20. אם את מוציאה, מה אמרתי? 16 ומעלה? אני לא זוכר. אני חושב שאמרת 5 ומעלה. נהיה ומחירה, 16 ומעלה, 16 ומעלה. 16 ומעלה זה... הנחה. זה הנחה. ושמונה ומטה זה יקר יותר. כן. רול וויל. כן, קוף 20. אמרנו, כן, קוף 20. למה אני לא רואה אותה? אוקיי, אז כשהוא מניח את זה על השולחן ואומר לך, אין לי מושג למה את רוצה את זה, אבל 11,000. שר נמצאת איתי שם? לא, היא הולכת לחפש, אומרת, תראו, תפגשו אותי בערב באחוזה. אה, לא מוצא. וואי. תגידי שאת הולכת להביא את הכסף, שישמור לך. כן, שים את זה שנייה בצד, אין עליי סכום כזה. אני לא יכולה לסחוב כל כך הרבה, ואני אומרת את זה כשאני עמוסה בנשקים. וכשאת אומרת את זה, אז מסתכל עלייך. אוקיי, והוא מניח אפילו נשין את זה על הצד. אני פתוח עד 7. ובשביל לסכם, נגיד שבאמת הלכתם והוצאתם את הכסף וחזרתם והבאתם את זה. כל כותב לך דף עם חותמת והכל ומביא לך מכתב אשראי, כאילו. הוא נותן לך צ'ק. הוא נותן לך צ'ק. תגיד מתי עוברים לערב, אני מחכה. אלן, כי אתם רוצים לעשות עוד משהו, אפשר לעבור לערב. כן, אני רוצה עדיין לדבר עם הטיפלינגיות. אוקיי. איפשהו לקראת הצהריים, קצת לפני חצות היום, שתיהן יורדות וצפות עליכם בפאב אחרי שהם ראו, למדת, הם קודם יוצאות החוצה, ובדרך החוצה הן עוברות ליד הספרייה, והן ככה מסתכלות על אברוס, מתעסק עם הדברים שלו, וככה, היי, בוקר טוב, ומשיכות החוצה. אם אני רואה אותם עוברות לידי, אז אני אומר... כן, הם רואים שאף אחד לא נמצא בקומה הזאת חוץ מזה, אז הם ירדות לקומה הראשונה, נכנסות דרך הדלת הראשית, כי זאת הכניסה, ואתם רואים שאפשר לראות עליהן שהם כרגע התעוררו. קיירו יושב על השולחן המאותר ואומר, כן, חיכיתי לכם. בזמן שמלטף חתול שחור. לבן, לבן. יש לך עכשיו הוא חתול, נכון? I was expecting you. איך קוראים לחתול? שכחנו, לא אמרת לה את השם. עדיין לא הגיע בכלל, חכה עם זה. אה, עוד לא הגיע החתול? עדיין לא הגיע בדואר, זה היה לאקספרס, קח להם כמה רגעים. אה, גם עם הקורונה והכל מתעכב. כן, כן, בכל מקרה... בוא נעבור לסיפה עם הטיפים. תודה. אז בוקר טוב לכן, או שאני כבר אגיד צהריים טובים. מה השעה בדיוק? צהריים. אוקיי. תשתו משהו, תתעוררו, ובואו נדבר על איך אנחנו יכולים, איך אני יכול לעזור לכם בלעשות מה שאתם רוצים. האלף האפור שלכם זה אברוס, נכון? אמת. אז אני צריך להתנצל בפניו, זה שלקחנו את החדר, אבל לא צריך להיות לפנות אותו בקרוב? אני בטוח שהוא יתגבר על זה. אנחנו צריכות לפנות אותו בקרוב? אנחנו... אתם... אל תרגישו בלחץ, אנחנו יכולים תמיד לפנות לכם חלק מהסטורג' למעלה. יש אזור מסוים שהוא לא בשימוש. מה התגובה של מגילה לזה? מגילה עסוק בלנהל חשבונות, ותוך כדי שהוא מסדר את הדברים, כל מה שאת רואה אותו מסדר דפים, מלא אצבע. מזכיר לך שזה חדר שהשתלטת עליו והשתלטות עוינת והוא לא שלך סקול. הוא אומר משהו בשפה קצת משוקמקת, אני תמיד יכול לעבור לחדר למטה ואתה יכול לקחת עליית הגג. סקול, אנחנו בסדר מדברים עליך, חלק ממנו בשביל שלאורחות שלנו יהיו מקום לישון, אני בטוח שלא תרצה שנשנו ברחוב, נכון? יש את החדר שלך אחרי שתעזוב. יואל, אני כותב לך. כן, החדר שלי הוא, אני חושש מלא בקסמים ודברים מסוכנים, עדיף להשאיר חלק מהאזור הבטוח שלך. מאוד מסוכנים. ומאוד מסוכנים.
בכל מקרה, בואו, אם התעוררתן, בואו נדבר רגע על מה שהולך לקרות עכשיו, בזמנכם הפנוי. אתה רואה את הלימוד כאן מסתכלת עליך, מבט קצת עקום, מה זאת אומרת, מה הולך לקרות עכשיו? ובכן, הבנתי שאתן רוצות ללמוד אצל הבלקסטף, זה נכון? זאת אפשרות. אם כך, אני חושב שאני יכול לעזור לכם. אני אכתוב מכתב המלצה, וזה שאתן למדתן אצל המד מייג'. תתעלמו בבקשה מסקרול. כולם כבר עושים את זה. בכל מקרה, אחרי שאני אכתוב לכם מכתב המלצה וזה שלמדתם אצל המד מייג', אני בטוח שזה יעזור לכם מאוד, וכמובן יש לכם את האפשרות, כמו שאמרתי, להישאר כאן עד מתי שאתן רוצות. תרגיש חופשי. בחדר שלו? כן. וואו, הוא מנדב כאילו את החדר שלי חופשי. הכל בסדר, תחזור לחדר ותמצא כיסא בצורת... יום אחד הוא יחזור לחדר והוא ימצא כיסא. מערבולת שם רגע יד על היד של אחותה ואומרת, אנחנו עדיין לא לגמרי בטוחות מה אנחנו רוצות לעשות, אתם יורדים למטה בקרוב שוב? אנחנו מתכננים בימים הקרובים, בגלל זה אני רוצה לעזור לכם לפני שאנחנו יורדים, ככה שאני נוכל להיות רגועים ובטוחים שאתם במקום טוב. נראה לי שהדבר שהכי חשוב לנו כרגע זה לוודא שהמנהל לא יבוא אחרינו, לא ינסה להחזיר אותנו. כן, זו באמת בעיה רצינית. חשבתי שאולי יש לכם תוכנית איך לעשות את זה, כי... אני לא הייתי עושה דבר כזה בלי תוכנית. התוכנית נתה לברוח, הבנתי ש... זאת אומרת, הבנו שקנדל קיפ יחסית מוגנה. שמה? קנדל קיפ יחסית מוגנת. איפה זה קנדל קיפ, רן? בין דרומית לבטרסגייט. כן, זה איזה... שלושה שבועות? כן, משהו כזה, שלושה שבועות מסע דרומה, דרך בלדרסגייט. אני רק ממליץ להם לדבר עם אברוס לגבי פרייבט סקטום. אז זה לא כאן בעיר בעצם. לא. שלושה שבועות צפון. אני לא יודעת אם שמת לב, אבל הר תחתית משמעותית גדול יותר ממצולות, ואם אנחנו רוצים להתחיל מהמנהל, אז כמה שיותר רחוק יותר טוב. איך שאני רואה את זה, יש לכם כאן כמה אפשרויות. או שאתן יכולות באמת לעשות את האפשרות שלכן ופשוט לברוח משם, או אם אתן תלמדו אצל הבלקסטף, היא אולי תוכל לספק לכם הגנה, היא אולי, אני לא יודע עד כמה היא עצמתית מול המד מייג', אבל היא לא, לא חלשה בכלל, ואני בטוח שהיא יכולה לספק לכן איזושהי מין הגנה אם תהיו תלמידות שלה מן המניין. גלגל פרסוויישן. Alright, persuasion. זה הזמן לאינספיריישן. ממש, אני הולך לבזבז אינספיריישן על זה. לך זה. יאללה. סוף סוף יש לי שימוש לאינספיריישן. 17. אתה רואה שמרבולת חושבת על זה לרגע, ואז אחותה ככה גם שמה ליד הכתף ולוחשת לה משהו לעיר ולאוזן, ואז הם ככה ממלוסות בין עצמן. אני מניחה שזאת אפשרות, יש להם מגורים בתוך המגדל או שצריך למצוא משהו בעיר? אני בטוח שגם הם יכולים לספק לכם מגורים, זה אחד מהיתרונות ללמוד שם. מה אתה מסמן לי לא אמור? סקרול יודע. משהו מאוד מאוד חשוב שאתה מדבר על המגדל של בלקסטאפ. סקרול גדל שם. סקרול, יש להם שם מעונות, אני מניח? לא. יש להם מתחם לימודים, כיתות, דברים כאלה, אבל האנשים גרים בחוץ. הבנתי. אז אנחנו נצטרך להשיג איזשהו מקום לגור בעיר. אני אנסה לשכנע את בלקסטף אולי לספק לכם גם איזשהו מקום. אני מניח שאם היא תיתן לכם הגנה, אולי יכולה לספק לכם מעין מקום מוגן. כל מביא להם תופס שכתוב עליו שכירות, ואתה רואה את החדר בבירור של קיירו? זהו, אני חשבתי להגיד שמערבול מסתכל לכיוון מגילה ואומרת לו, אתה נראה כאילו אתה מעורה ב... אוקיי. אוקיי,
אוקיי, יש לך רק טעות קטנה כאן, אני משנה את זה לכאן לסטורג' מעולה. בכל מקרה, בואו אולי קודם כל תיפגשו איתה, נארגן איזושהי פגישה ואולי תוכל לשתף יותר מידע לפני שנתעסק בעוד חוזים. אני אומר ואני זורק את הטופס הזה לרצפה. זה קורה. נעלם. אוקיי, היום עוד צעיר סוג של, ואחותה ככה מצחיקת על זה. אפשר ללכת לשאול עכשיו? אתם מכירים אותו בטח? בהחלט, בואו נצא לדרך. אני אומר ואני לוקח איתן קרקרה, כמובן משלם על הקרקרה, לכיוון הבלקסטף. אתה גם אמור להכיר שבלקסטף מאוד עסוקה, והיא לא מצחקת עם השטויות האלו. אני אומר לך שם של מישהו אחר אבל. אוקיי. אני רוצה לומר משהו ליואל. יואל, הייתי בטוח שמה שאתה הולך לעשות זה סקרול מנסה לשכנע את כולם לשים את הכסף בבנק, ומידנייט מנסה לשכנע את כולם לא לשים את הכסף בבנק. לא. סקרול לא רק הוא לא מנסה לשכנע, הוא כבר הביא את הכסף לבנק, הוא פשוט מחתים אתכם על השעות להוציא את הכסף. אוקיי? הוא קודם עשה אחר כך, הוא שואל. בבית הוא מנסה להראות לכם שיש אפיקי השקעה. Better ask forgiveness than permission. נראה לי ש... 500. נראה לי שהדרך הכי פשוטה לעשות את זה, זה אם באמת קיירו ילווה אותם למגדל, כנראה יציק, יתפוס את ריני ויחבר אותם ביחד לוודא שהן מטופלות. יש ספר שצריך להביא משם. כן, סבבה. אז אם אתה אומר לי להביא לך ספר, אני אביא לך את הספר. רגע, אמרנו משהו על העתקות שלהם שהם עוד לא סיימו. הם אמרו שהם צריכים עוד יום ועבר יום, אז... לא, זה היום. אוקיי. אז גם, מה שואל לגבי הספר הזה, אמרו לך שלפי הערכה זה אמור לקחת עוד יום, ואל תדאג, אני אטפל בהם, וקיירו רוצה להישאר או לחזור. אוקיי, אני אומר, בכל מקרה אני בטוח שכאן יסדרו אתכם, אני אשמח אם תשלחו הודעה ברגע שיהיה לכם תשובה, ו... תודיעו לי מה קורה עם זה, שאני אדע מה המצב. אוקיי, בערב אנשים חוזרים מסיורים ו... אני חושב שקיירו חוזר לאחוזה, כן, שנייה אחת. כן. הוא מוצא במיטה שלו וילונות ורודים, והמיטה יש את תקריות והכל לבן, כאילו כבר עם מי את החדר, סקול עם מי את החדר לחדר לבנות, אני חושב שגם אם אבריל תיכנס שם היא לא תוהב את זה. רגע, אני רוצה להגיד שבסוף בערב אבריל חוזרת עם המגן, המגן הזה הוא נראה כמו מגן לוחות, שכאילו פשוט לקחו כמה קרשי עץ וחיברו אותם ביחד למגן, והוא מלא חורים. אני אומר כאילו לאורך החיים שלו כמה אלפי חצים ננעצו ונשלפו ממנו. טוב, אז אני הולכת עם הדבר הזה כזה מסתכלת עליו בצורה מוזרה ואני מושיטה אותו. אחר שכחתי את השם של הדמות. שיר. מי ביקשה את זה? היא לא נמצאת? שיר ביקשה אותה, אתה בטוחה אתה חוזרים באותו זמן. אלה מתה לשתה. סבבה, שיר כבר לפניי? אתה בטוחה אתה חוזרים באותו זמן. הוא אמור לחזור בערב, כן, אתה בטוחה אתה חוזרים באותו זמן. היא עשתה את כל החיפושים. שיר רואה את... כן, בוא נגיד לדבר רגע, אני מבקש מלא זה. מה? עידן. עידן מבקש רשות. כן, סליחה, עידן. יס! אוקיי. תגלגל לי קוף עשר... תגלגל לי קוף עשר פלוס שלוש. אתה מביא גם למה אתה חי? או שזה לך?
לא, עוד לא מוכן. אז אני צריך להוריד עוד 300 בגלל הסיסטם. רגע, ברום אוף פליינג, אני מניח שקייפ אוף דה מאונטבק לא. נכון? תן מי. קייפ אוף דה מאונטבק. איפה זה? הנה זה. זה 3A. A3. אז כן, אז כן. 46. אז כן. אפשר להסתרר. רער. זה רער אבל לא כזה מרשים לפי דעתי. זה רער אבל ישראלי הוא בצדר כזה. זה מהלואר סקייל של הרער. כן, אז תגלגל לי שני קוף 20. למה אתה קונה את זה? נייס. רוחה ומסתוריות. אני מקווה שזה לקייפ הראשון. הקייפ זה הראשון, כן. אז תן לי פעמיים, שני קוף 12 פלוס 1. אוקיי, 22 אחוז. וואו. 22 אחוז. 78. והשני עולה 1250. ברום אוף פליינג. ברום אוף פליינג. 7,490. כן, אוקיי. אוקיי. רגע. אני מצטער. העלות של ה... מבלי, הצטרפת לשופינג. Yes, yes, this is the rearrangement. זה מצאת לו להיכנס, כי יש פשוט אפשר להיכנס. טוב, אז תוריד את הכסף וסבבה. רגע, אני השתמשתי זה כמה נשאר, כן, חשבתי בזה שעשית אייר בסיסטמס. סקול טוען, א', מציע אפיקי השקעה, אבל אם אתם רוצים להמשיך לבזבז כסף ככה, אתם צריכים ללכת למבוך ולהתחיל להחזיר להביא כסף. חד משמעית. מה לעשות עם הכסף שלנו? טכניקלי כן, אני מורשה. יש לו כוח עורך דין. בסוף היום, מידנייט מוצאת חבילה על המיטה שלה. מה יש פה? על הספה שלה, אתה מתכוון. על הספה שלה, כן. בזהירות שאני לא אתפוצץ. היא פוגשת שם נחש לא חי שמתחיל לעלות כזה מול האר ועושה למין כזה קשקוש בזנב כזה, וזה רופ אוף קליימינג חדשי. כן, הרוב מגיע לשיר, היא שכרה אנשים. רגע, איזה רוב קליימינג? נתת שלך. מה? זה מה שעשינו אז, אה. פעם קודמת, שיר מצאה. אוקיי. אתם שומעים מהספרייה דברים נופלים, אולי נשברים, כי... אברוס רץ לשם, ומטיל על הבניש מתנתי. טיל דיסטל מג'יק. אז תדע כמה פעילה ותחשבי על מה שעשית. מה? אתה יכול לעשות ריסט לפוזיצ'ן של הניימס? לעשות מה? ריסט לפוזיצ'ן של הניימס, של השחקנים למטה. אבריאל אלפה ימינה. כן, אני עשיתי את זה בכוונה. מידנייט, תרשמי את זה בדף דמות שלך. אוקיי. כן, עשיתי את זה בכוונה, כי אחרת זה שתי שורות מבחינתי. כן, זה קריזמה. אברוס מתרכז עוד דקה ונותן לה לחשוב במשך דקה על מה שהיא עשתה. דקה מינוס שתי שניות. אוקיי, אז בערב, אחרי ששיר מגניבה לידיו של צל כשעובר על פניה את החבל, שיר רואה את אבריאל, היא המגן מגיעה אליה. קופצת עליה בכיבוק? רופ אוף קליימינג, נכון? כאילו את מחבקת אותי ואת המגן יחד? כן, קופצת עלייך עם חיפוש, כאילו. היא לבושה באדמנטייט ארמור, אז זה יכול להיות כבד, אבל לך זה אמור להיות בבעייתי. אבל אני חושב שזה... עוד משקל. זה משהו כזה... הדבר הזה נראה קצת משומש, את בטוחה שאת רוצה את זה?
כאילו לא התבלבלתי. המגן המאותר שלה, שהיא כל זה, כן, זה מה שאני משתמשת, וזה אני רק רוצה לקבל את הכללה וזה. כן, זאת אומרת, כשזה מגיע לשילד המיסל אטרקשן, ככל שהוא יותר ישן משמה, זה יותר טוב, זה כמו יין או וויסקי. זה הוכחה שהוא פורה עם כל הפורים. אני יכולה להדגים לך עוד רגע, רק תני לי שעה. ומאיפה השגת את הכסף? לקחת את המיטה? הציפור, נראה לי ש... חתמתי על משהו שסיפור על המערבה. הציפור נתנה לנייר וזה מה שקרה. אם את רוצה, יש לי פה קובייה מגניבה, שכשאת זורקת אותה, את בוחרת איזה מספר יוצא. אני מוציאה לך קובייה עם שש צדדים. אני לא רואה בזה שיבוש. יש למטה בעבור. מי את עושה? תביא לי שנייה. היא תופסת את הקובייה בסלינג וכזה מכוונת לכיוון שיר. לא. יש למטה קוסם חזק שנקרא הוא השף המטורף, קוראו לו אלסטר, כן? והוא אוהב חפצי קסם והוא דורש אותם כדי לעבור. אז זה יכול להיות שימושי, זה מניחה על הראש של הקסדה והעיניים שלה פתאום נראות. היא צריכה לשלם. היא מניחה על הראש של הקסדה והעיניים של האדומות ואיפה עברוס? הבאתי לו את הגלימה שהוא רצה. קלוק אוף בילואינג. או, יש לי קלוק אוף בילואינג! יש! רגע, אז שנייה, אני רוצה גם להבין. שיר לוקחת את המגן, עושה לו את טיון, מסירה אותו. סטיון למשהו אחר. הכללה נעלמת רק ברימוק פרס, הטיון לא מורד את הכללה לעשות לי הטיונות. לא, אני חושב שאפילו יותר מעבר לזה, you can't un-tune from it. לא, זה לא כתוב על השיל, זה כתוב על חפצים אחרים מקולדים. תראה. לחפצים שכתוב עליהם יש חפצים שלא. תן לי דוגמה לזה. מצא דרכים לשבור את המשחק. אין לי שום בעיה, תן לי דוגמה לזה. אבל איך שאני מבין את זה... איך שאני מבין זה when you are attuned you are cursed and removing the shield does not remove the curse. אבל אתה לא חייב להיות attuned. יש חפצים שנשארים גם attuned. זה שני רמות שונות של כללה, של חפץ מקולל. אז תן לי דוגמה כזה. שולף לך את זה. תמשיך בינתיים. לא, בינתיים נמשיך. אברוס בינתיים את רואה אותו לובש איזה גלימה כזאת יפה ואז הוא מסתכל ואתה רואה אותו כזה. והגלימה מתעופפת מאחוריו כזה בצורה מאוד מרשימה. אברוס, תעשה בלו סטיל. אם לא אכפת, נראה לי אפשר כבר לקפוץ לה. האמת, אנחנו כבר בערב. אתה בערב, כן. אוקיי, אז בוא נגיע לקטע של הלילה, כשכולם הולכים לישון. אני רוצה להתגנב לחדר של ספורט. אברוס, רוצה לשנות איתה על בירה, אבל בסדר. אוקיי, אז יאללה, לך על זה. הוא רוצה פשוט ללמוד מה היכולות שלה, מה היא טובה, הוא רוצה לדון איתה אסטרטגית. אוקיי, לך על זה. דואט יכולה לחטוף הרבה מכות, נכון? זה מיטב הבנתי. אתה רואה את מידנייט נעמדת מול הגמדה, מרימה ידיים ככה, כזה, שזה מצחיק, כי גם שהיא גמדה היא 40 סנטים בערך, או 35 סנטים יותר גבוהה ממידנייט, וכזה, בואי. מה? את רוצה ממני? רדי. בואי מכות. אני זורק בולבר. אני חושבת לי סטורים קטנים. לא. אני זורק עוד בולברים. בואי מכות. על מי אתה זורק בולברינגס? הוא זורק על הרצפה. הוא בכללי, כדי לשגע את... היא באה מרוכזת, כזה. היא באה רגע. לא, לא. מי נכנסה להתקיף אותו? מי מהם מחכה שגם הדעת תחליט שהיא רוצה ללכת מכות איתה? אבל היא לא מתקיפה לפני. אני לא רוצה, אני פשוט דוחפת אותה ממני. ואת מרגישה פתאום שמידנייט נהיית קצת יותר גדולה ויותר סילית? זה לא קצת יותר גדולה, זה 10 פיט. איזה אלמנטיה, את פשוט נתקע לך בה.
כן, את שמה לה את היד, את שמה לה את היד ודוחפת, ותוך כדי שאת דוחפת זה גדל ומתקשה, ואולי אפילו קצת מתפורר אלייך, וכזה דוחפת איזה מטר עד ש... מימד עושה לך ככה, חמוד. את ראית את הסרט Avengers? How dare you speak to me like that? ראית את הסרט Avengers כשהיצור הענק לוויתן הזה מתקרב ואז ההלק מסתובב ונותן לו אגרוף ועוצר אותו במקום? את הלוויתן. היא עושה לך חמוד, גמד חמוד כזה. את יכולה להרביץ לה, אף אחד לא יגיד לך משהו. כן, היא זאת שהייתה חוטפת מכות פעם, ועכשיו יש אותך. הבנתי, אני יכולה לעשות לדחוף אותה עם המגן שלי? תגלגלו אפוז אתלטיקס. רול פור אינישטיב. היכולת לדחוף עם המגן זה אחרי התקפה. אז אם אתה רוצה לעשות את זה... היא תקפה אותי? לא. אני עושה לך ככה כאילו... היא פשוט עושה לך בונג בונג על הראש. את צריכה לתת איזה בוקס קודם. היא משפילה אותך. כן. אני לא הייתי מוותר. טוב, יאללה, אני רוצה להרביץ כמה שיותר גבוה כזה להגיע לראש שלה, למרות שאני פצפונת. או, עכשיו הבנתי! ברברי עם דיינג'ר סנס עם שילד מאסטר. כן! אמרתי, איך אני לוקח שחקנית שחדשה יחסית ומולדת את הדמות הכי משוריינת שאני יכול לבנות ככה. אוקיי, אני רוצה שבריל תגלגל אתלטיקס. אני רוצה למות בפרק של קניות. שנייה, אני רוצה שבריל תגלגל אתלטיקס ושארת למדה לגלגל אתלטיקס. כן. זה מה ארת' אלמנטל? לא, זה לא, אבל היא מנצחת כנראה ב-28 בקונדיטר. כן, אז זה מין כזה, היא דוחפת את מידנייט, מין כפי לך ארת' אלמנטל, ואבריל כזה... שיכה לדחוף אותה. קול! אני מסלם הדקר. בוא נראה ממה היא עשויה. מידנייט! אוקיי. Don't make me banish you again. כולם גגלו נשתף. אגב, איפה לעזאזל הקרב הזה? אני מקווה שהם לא עושים את זה. בתוך הפונדק. בתוך הפונדק בקומה הראשונה. אוי, לא. למה בתוך הפונדק אבל? בדיוק בגלל זה אני מאיים בבנישמנט. This is why you kill people. שש. שיר בחמש. אבריל ב-19. את צריכה לבחור את הטוקן שלך כשאת לוחצת על זה, ואז זה יתווסף. מידנייט. מידנייט ב-15 או ב-9? אני לא יודע. ב-5, ופשוט לא סימנתי את זה. למה הוא לא כותב לי את זה? אז לעשות שוב? תבחרי... אני יכולה פשוט לערוך את זה. כן, אני פשוט אוסיף את התור שלך, אבל תזכירי לפעם הבאה. זהו, זה כולם? אני עושה גם את סקול בפנים. זה לא עבד. תגלגל גם בשביל סקול, או שאתה לא יכול. אני לא יכול בסקול להישאר... סקול עסוק בנייד בקומה אחרת. אני פשוט אתן לו גלגול קוף 21, נראה... אני חושב שעוסק בניירת שם, איפה שכולם נמצאים. אוקיי. צל ראשון קולט את הארת' אלמנטל. נופ אאוט. לאן הוא הולך? מה הוא עושה? איפה הוא נמצא? אני לא שומע לך. צל is next to you. It just happens. And he does this. Touches you on the forehead, both of you at the same time, and you're gonna be stunned. כלומר, אם כל הגלגולים יצאו כמו שצריך, אז שניכם תהיו stunned. אתה עושה שני ארלום סטרייקס. זה הולך להיות מצחיק. אתה עושה שני ארלום סטרייקס.
אחרי זה. לא משנה אם הצלחתי בשתי התקפות שלי. בלינקל בני, תופס את בני, ויוצא איתו ממקום הסכנה. כן, אתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות נופ אאוט דרך המטבח, יש יציאה אחורית. גלגל שתי התקפות, הראשונה נגד אבריל, שנייה נגד מידנייט. אתה צריך לעשות אלמנט בשביל זה? 17 השלום. כן, שניהם זה 17. אני רק אומר, אני לא מחפש לעשות נזק. אוקיי, אז רק נראה אם אתה מצליח לפגוע. סבבה. אבל זה עדיין בשביל לעשות סטן, זה מין כזה, לפחות choke points, five finger death punch. אני דווקא הייתי יותר בכיוון של אבטאר, שאני נוגע בתוך הכיס שלו. אני יותר חובב של הסרטי קונג פו ישנים, שמין כזה שיפ צ'יפ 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 וכן. הוא פוגע בשניהם. אבריל קון סייב, מה הדיסי? לא כתוב לך דיסי. לא כתוב לך דיסי בדיספלי נאים. כי הוא שם את זה בתור אפקט אחר, תזרוק את הסטנינג סטרייק שלך. שנייה. לא, זה לא מופיע בסטנינג סטרייק, אני צריך למצוא את הספלז שלי. כן, זה צריך להיות בספלז שלו. תוסיף את זה לדיספלי נאים כדי שאני אוכל לראות את זה פעם הבאה. זה וויזדום שלך, אז זה 17. אבריל, קונסטיטושן סייב. קונדישן אמיוניטי. Really? Cannot be paralyzed. זה לא paralyzed. זה לא paralyzed. מה זה אקסו? תבדוק אם רשום לך ב-condition stand. You can be stunned. I'm sorry, you can be stunned. אה, זה לא גרגלי, אבל שיהיה. רגע, אלה, תגרגלי את הקונספט שלך. את תעתך? גולגל לך. אוקיי, היא מצליחה, אז זה מין כזה, הארט אלמנטל, ואז צא למין כזה, פוינק, ואבריל מרגישה שלרגע חלק מהגוף שלה goes numb, אבל אחרי כמה שניות של קצת שחרור שרירים זה חוזר, אבל הארט אלמנטל עדיין פשוט תקוע ככה. רק אומר, חצות סייב ולא אביליטי צ'ק, לא סייב. אין... נכון, לא גלת סייב, יש לך פלוס 8 על הסייב. זה פלוס פרופישנסי. בדף בדיינדי ביונד, יש לך למעלה שורה של האביליטיז, ובריבוע הראשון משמאל, למעלה, יש לך את הסייבס. כשאת מגרגש לגרגל סייבס, תלחצי על המספר ששם. תעשי את זה רק שנראה. כמו עכשיו זה פלוס 8 במקום פלוס 3. זה יותר כשאתה ברברי, אם אתה עושה קונה סטרנגת. אם אתה עושה קונה סטרנגת, אז זה יותר. אז תחצי רגע על זה שם, כנראה. הווידאו נורא מקרטע. הוא לא מראה לך את ה-DC שלי, אבל הוא כאילו לי מראה אותו, זה ממש מוזר. אוקיי, מעולה. רגע, למה זה פלוס 7? זה אמור להיות פלוס 8, לא? לא, יש לה, אין לה מספיק קונסטיטושן אז, או שהיא לא ברמה, יש לה פלוס 3 קונסטיטושן נראה לי. כן, אבל היא עם ה... הבונוס זה 4. כן, אבל יש לה לקסטון. היא לא הפעילה את הציוד. מה? אני מנסה להגיד לזה כבר כמה פעמים. אוקיי, אני הגדרתי אותו כאטון, צריכה לרענן את הדף כדי לראות את זה. אבל סבבה. בודק משהו? אז כן, את ראית את צל, פשוט ככה רץ לידך, הרבה יותר מהר מה שמסוגלת להגיב, ניסה לעשות את זה גם לך, אבל הוא בבירור עצר את האלמנטל. אני 14, לא 13 דרך אגב. את עושה משהו עם זה, או שאת משאירה את מידנייט ככה? רגע, מה איזי? אני קפואה לרגע במקום, אני כזה ראיתי מישהו רץ לשנייה, אבל לא הספקתי, ואני כזה, תודה, אחי? אני יכולה לנסות... מה איזי של הסטנינג סטרייק? ה-DC הוא 17. 17, לא. אני 14, אבל זה רחוק מ... אוקיי. אז...
את אומרת, תודה אחי, ואת... ואת עושה משהו? חוץ מזה? אני עכשיו... אני עושה עכשיו משהו שאני מחכה לתור... לא, תורך! עידן, אני אשלח אותך איך לעשות את זה עוד מעט, אני בדיוק קורא. טוב, אני רוצה לדחוף את הפסל של מידנייט הצידה כזה שתיפול על הרצפה. כן, תכלס ארס אלמנטל שהוא סטנד הוא פסל. ולמען האמת, לפי גם השנייה, האוזניות שלי הולכות למות, הוא נחשב אלמנטל. כן, אבל אם הוא סטון אלמנטל, כאילו ארף אלמנטל סטנד, הוא לא נחשב קונסטרקט. לא, הוא לא נוצר, קונסטרקט זה יצורים שנוצרים. כן, הוא ארת' אלמנטל. מה שזה אומר שאם הוא סטנד, שנייה אני אסתכל על זה, אוטומטיקלי פייל סטרנגת דקסטריטי סייבינג ת'רוז. אז זהו, אבל אני אגיד שזה תקף גם לדחיפה, אז היא פשוט כזה אוף, וארת' אלמנטל יאו. ואני חושב שאף אחד לא הזיז שולחן, אז חצי שולחן נמאך בזמן שהשני ככה עושה לי כזה לצד השני של הבר. אי אפשר להגיד יותר מומנזק. זה כמו שאני אגיד שאני עושה לדריץ בלאסט בשביל לדחוף. רגע. לא. מה שצל עושה, אוקיי, חוץ מזה שצל עושה התקפה ולא קסם, האפקט של הסטאנינג סטרייק הוא סוג של, הוא לא קסום, הוא סופר נאצ'רל אפקט. אז הוא יכול להגיד, ספציפית כרגע, שאם הוא רוצה פשוט לפגוע to stun, למה אם אתה רוצה להגיד את זה מתי שבא לו, אין לי שום בעיה עם זה. אוקיי, אבל אני לא יכול לעשות משהו כזה עם קסם. לא. אתה מתעל קסם טהור לקרן אנרגיה משמידה. אפשר, you don't have asset. אבל... אוקיי, איך אתה עומד על הרצפה? עוד משהו? לא, אני אומרת לה כזה, אמרתי לך לא להתעסק איתי, אני מסתובבת והולכת. אנחנו רוצים להמשיך עם זה או שנסגור את הטון אוטו? נראה לי נסגור את הקרב כאן. נראה לי כן. אתה מתאים פאבריקייט ומסדר את השולחן. אני חושב שמידנייט כשתקום תוכל לעשות מנדינג ולסדר את זה, אבל... אמרת שתוכל שתיים, לא? מה? הוא לא חתוך לשתיים? כן, לממת כן, מידנייט נחתה על חצי ממנו, שברה ומאכה אותו, והחצי השני עושה מין כזה סלטות ונחת בצד השני של הבר. יפה, נראה לי ש... כאילו לא יודע אם מנדינג יכול לעשות את זה, אם כן אני אשמח, אם לא... כל עוד יש את החומרי גלם אתה יכול לעשות את המנדינג. מנדינג יעזור, זה פשוט ייקח זמן. טוב, זה יהיה העונה של... מידנייט יוצאת מהסטון אלמנטיאל, מתיישבת ישיבה מזרחית, תוך כדי שהיא ממלמלת כל מיני כללות שאתה מבין, ואז אתה רואה אותה לוקחת שני חצאי עץ וכזה, ואז לוקחת פאזלינג כן. קצר, אני מחכה לזה של לילה וכולם הולכים לישון, ואז אני מתגנב לחדר של סקרול. אתה נכנס לחדר של סקול, אתה מפעיל אלארם. רגע, אני בדיוק באתי להגיד, אני מחפש מלכודות קודם. אלארם זה לא מלכודת. יש דרך לזהות אלארם? לא. דטקט מג'יק. רק דטקט מג'יק. אוקיי, סבבה, אז אין לי בעיה להפעיל אלארם. אלארם קולי או מנטלי? קולי. אני מעיל את כל הבית אם הטמבל רוצה להיכנס. נזכרתי, סקרול הוא ריצ'ואל קאסטר. ריצ'ואל קאסטר, כן. אין לי בעיה עם זה, ואני פשוט הולך לחדר שלו, איפה שהוא ישן, ואני מטיל פרזנטיישן, צ'יל של 1 קיוביק פוט, של איפה שהוא ישן, ואני פשוט אומר לו... הוא התעורר לפני זה, זאת אומרת, נכנס, הוא כבר ער. אתה נכנס לחדר, והוא ער, כשאתה מגיע למיטה, יש שם עוד קינקוויט. אוקיי. הוא מסתכל עליך ועושה לך. הוא סופר לך שניות. יש לו 5 אצבעות? כן. בגלל שיש לך כאן רוחת. שיש להם 3 משום מה. בגלל שיש לך כאן רוחת אני אלך, אבל אם אתה לא תשנה את החדר שלי כשאני אחזור, זה יתחיל את המלחמה. אני אומר, אני פשוט סוגר את הדלת אחריי. אתה שומע אותו, בזמן שאתה הולך לכיוון הדלת, אתה שומע שהוא מלחשש משהו.
האם אני שומע מה הוא מלחשש? לא. אוקיי, בסדר. אני פשוט סוגר את הדלת. עוד משהו בלילה? כן, חשבתי שזה... חשבתי שזה אולי קיירו עולה לחדר ועשיתי עליו קורן אוף קולד. אבל עוד... האמת שרציתי להטיע לפרזנטיישן של קולד, ככה זה גם לא עושה נזק, אבל יש לו אורחת שם ו... לפחות, לפחות אם יש לקיירו גבול אחד, זה ברו. כן. Yeah, well, you know. Anyway, אני פשוט הולך משם ו... במידה ובימים שנותרו ואנחנו נשארים כאן הטיפלינגיות ששלחתי לבלק סטף לא עוצרות איתי עדיין קשר, אז אני פשוט לא עושה כלום בזמן הזה. רגע, למחרת מה אתם עושים? הספר של מידנייט, ואנחנו מחכים לחתול של שחר. חתול? למה בסוף? לא פסודודרקון? לא, לא, אמרנו בסוף החתול עם הכנפיים, דו. נכון, נכון, הטרסים, אוקיי, זה לא חתול, זה טרסים. יש לי רעיון גאוני. סלחו לי, אבל יש לי רעיון גאוני. כשאתה קם בבוקר, על השולחן בפונדק יש חתול עם כנפיים. אוקיי, רגע, אוקיי, בוא נעשה זה. סיימנו עם הלילה? אוקיי, למחרת בבוקר, אני חושב שזה יותר הגיוני אם זה יהיה בקומן רום, כשקיירו יוצא מהחדר שלו והולך לכיוון הקומן רום, אחרי סידורי בוקר שלו, יש טרסים על השולחן הגדול במרכז. מאיפה סקרול יודע בכלל שאני מחכה לסקרול? ואיפה מידנייט יודעת? מה? חתיכת מטה גיימינג. לא, זאת שאלה מעניינת, איך מידנייט יודעת את זה? מידנייט לא יודעת, מידנייט יכולה לתפוס את הצורה הזאת ולפעמים היא משתמשת בה. בצורות של מידנייט, כאילו... אוקיי, אז מה היא עושה שם? מה היא עושה שם? היא הולכת לעוף, היא אוטוטו יוצאת לשוק, לטייל. אז לא... משם לבלק סטף, לבלק סטף להביא את הספר. היא לא מעדיפה פליינג סנייק? הם אותו מהירות, אותו גודל, רק הוא מרגיש מג'יק והוא מרגיש פויזן. זה ייצור הרבה יותר יעל ב-search and rescue מסנק. אוקיי. פיין. אוקיי, בסדר. קצר אני מגיע, אני רואה את החתולים לכנפיים. אני בוחן אותו. האמת אני יודע, אני מכיר אבל את הצורה הזאת של מידנייט גם. כן, ראית אותה רק בתת קרקעי לא באוריון. יש לי דארק ויז'ן שרואה מעבר לחשיכה קסומה. אבל למען האמת, למען האמת קיירו, קיירו הדמות לא יודעת למה לצפות. כן. זה גם נכון. אוקיי, אז אני פשוט אומר, בוקר טוב מידנייט. מידנייט מתעלמת ממנו, פותחת את החלון ויוצאת. עוד מישהו רוצה דברי בוקר? אני הולך לאסוף את הספר. אוקיי, אין בעיה. אני הולך ללמוד. אתה הולך מה? ללמוד. מה אתה לומד? הוא לומד באוניברסיטה של החיים. כן, אני רוצה את Wall of Fire. אתה רוצה Wall of Fire, תזכיר לי כמה זה לקחה? זה ייקח לי 8 שעות. אוקיי. פרמנסי זה רק רמה הבאה. ואז אני הולך לתת לטל ול... ברח לשם ארבל? ארבל? לא. ארבל. לונג סטרייד, כדי שפשוט ירוצו 10 פיט יותר. לנצח. וגלום. ולך אתה תקבל גם גלום. גלום זה קנטריפ. נכון. אתה יכול לעשות לו פרמנט. גם לונג, לא, לונג סייד זה רמה אחת. לונג סייד זה רמה אחת. זה בטוח שקבעת שזה אותו דבר. בין רמה אחת לקנטריפ. או שזה היה איזה, היה שם איזה הגדרה כלשהי גם לקנטריפ. מה? שוב? השאלה אם סקרול יכול להוציא את הקרס, לעשות רימוב קרס.
הדבר הזה, רגע, לא הוספת את זה לרשימת חפצים שלך, אלם. אתה במיוט. אני יודע, הבנתי שזה כתוב על, לא כתוב על אף אחד שאתה, שאתה לא יכול לעשות את זה על הטול, כי זה כתוב ב-DMG. רגע, אברוס עלה לדרגה 10 פעם קודמת, אז בחרת כבר קנטריפ, לא? לא, לא עליתי פעם קודמת, עליתי מזמן לרמה 10. אז מה הקנטריפ החמישי שלך? יש לי 5 קנטריפים. אז איך אתה אמור להשיג עוד אחד? רגע, גלום? גלום, אמרנו מגילה. אוקיי. אני מגילה של גלום, רוצה להגיד. מגילה של גלום זה קל להשיג. אלם, כשאתה כותב את השם בעברית, הרבה יותר קשה לי לעשות לך וויספרס. אני בסדר, אבל... רק אומר. אז אתה צריך להתחיל לקרוא לשיר בשם האחר שלה. או שתשלח לו הודעות בדיסקורד. אבל אתה רוצה גם שזה יראו את זה ב... אוקיי, בואו נתקתק את זה ו... כן, אני אומר את זה כל הזמן, אני בא לתקתק. אוקיי, אלא אם כן אתם רוצים לעשות משהו לפני זה, במהלך היום מינט הולכת ומציגים לה את הספר שהכינו. את החלק מהספר שהכינו. כן, את החלק מהספר. אין לה שום קשר מיוחד, זה פשוט כזה יזמין העבודה ו... ואישור לה את זה, אז אם נותנים לו את החלק הזה, והאחיות עוד לא יצרו קשר. ועוד משהו? מידנייט מגיעה ואומרת אנחנו אוטוטו נצא חזרה למבוך. עידן גלגל לי 1 קופסה פלוס 5. אינספיריישן? רלוונטי? לא, לא. כשמינוס הולכת להביא את הספר, אז נותנים לה גם זוג נעליים שאמרו ש... את עובדת עם הבחור הזה שביקש את זה, לא? היא שמה את הנעליים, מורידה את הנעליים שלה, שמה בתיק, שמה את הנעליים, כן, מתאימות לי. אוקיי, אנחנו חושבים שקיבלתם את ההזמנה הזאת. היא הופכת לחתול ואף חזרה ל... אוקיי, זה שני הווילד שפס שלה לרגע. אוקיי, עוד משהו מישהו? עוד מישהו משהו? אם יש להם השפעה... לא, אין להם השפעה, אין ציוד קסום השפעה. כן. כן, קונסב לראות אם פיר מקבל את אקזוט פה. אוקיי. אז שיר רק בערב לפני תבקש מאברוס להיות מוכן להסיר כללה למחר. מינט שואלת, אז למה כל התרגיל? לא הבנתי את הניסוי. זה באמת סוג של, אני לא בטוחה איך חפץ קסם הזה עובד, אבל בואו ננסה. היא לקחת את המגן ועשה לו טיון, ואז גילתה שהיא לא יכולה לעשות את הטיון חזרה לפגיון. רגע, היא לא סובלת מכאבים לאט לאט? כאבים לא. רק שהיא לא יכולה להתרחק ממנה. זה יותר כמו שאתמול כששברתם את השולחן, אז ספלינטר אף ישירות עליה. קול. מידנט, אני רוצה לבדוק את זה. לוקחת בן בורינג והסלינג יורה לכיוון המונק וכאלה. יאללה, רול אטאק. רול אטאק, but what... זה לא יעיל, כי אם זה לא עובד עליך, המונק יתפוס את זה. למונק אין אפשרות לזבור כי זה לא מתקפה עליו בעיקר. נכון, זה מין כזה, את מחווה... זה מין כזה, את אומרת לצל קצת הימינה, קצת הימינה, קצת הימינה, ואז יורה עליו את זה, ואת רואה את הבולברינג בצורה מוזרה, פשוט כזה
וסוטה הצידה. רוצה לראות משהו מגניב יותר שהצלחתי? שיר מעיפות, רוצה לראות משהו מגניב יותר שהצלחתי? שיר מכינה את מגן הקסום שלה ביד, מוציאה את הנהל פרוסבוב שלה. ויורה על צל? ויורה, לא, יורה פשוט להביא. יורה על צל שלידה. את צריכה מטרה בשביל זה, אני נותן. זה תכלס החגורה מבלאט סאנט. יורה על צל. יורה, תחבל את צל. יורה, היא פוגעת לעצמה בפסה. זה תכלס החגורה מבלאק סאן? החגורה מבלאק סאן? כן. יש חגורה אבק כזאת שאוספת אליה את כל החצים. אני לא מכיר את המקור, אבל כן, שיר מחזיקה את המגן, ואז מכוונת על צל שעומד 10 פיט ממנה ויורה, וצל כזה מוכן, אוקיי, I got this. ואתה רואה, אתה רואה את התפיסה שלך, והחץ, אתה חושב לך, אוקיי, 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 ואז הוא עושה מין כזה, ומשנה כיוון, ונכנס נכנס בשיר ברצינות. זה היה קריטי. צל לא יספיק, אבל הוא ינסה לרדוף אחרי החץ כדי כן לתפוס אותו לפני שהוא פוגע בשיר. אז כן, זה מין כזה, what the fuck. מידיין מסתכלת עליך, אומרת, תראי, מגפיים חדשות. אלון, מה אמרת? אני לומדת מייג'ר אימג' במקום. מייג'ר אימג' יעלה לך 6 שעות, נכון? מצוין, אלון, אנחנו רגע, מה? קודם על זה שאנחנו רוצים להנפיש את התמונה. זהו, אני רגע שואל, אני רגע שואל, מייג'ר אימג' לקחה 6 שעות. אז פחות או בבוקר המאוחר, אברס יורד למטה על כולם ואומר, ומראה את הספר שלו אולי, יש לי מייג'ר אימג', ואז צל שם, התמונה. תנפיש את התמונה שלנו, שוחים בזהב, אנחנו רוצים לראות את התנועות. אבל אברוס יודע שהוא עדיין לא מסוגל. צל, אלה שלך, והיא מצביעה על זוג המגפיים. Wonderful. For today, I attuned to them. היא אומרת, המגדל ביקש 15 מטבעות זהב. טוב, תשלמי את זה מהזה של ה... בנק. קיצר, אני רוצה לשאול בבקשה את... אבריל. Do you have means of flying? לא. למה? אתה מציע לי משהו? כן. הנה ה... יאללה. מטאטי בום אוף פליינג. אתה בטוח אתה לא צריך אותו? אני צריך, אני אמצא לי. אני נותן לה את הבום אוף פליינג. אוקיי, תוסיף את זה לרשימת הציוד שלך. זו מתנת כניסה של חבר. אנחנו מחמשים את הגמל? גמלה? זהו, את רואה שאולי ראית בתיק ציוד גם של שיר וגם של קיירו, יש מטטים דומים. אני מתגנב לכל המטטים ואני רושם עליהם נימבס 3000. כן, כן, רציתי גם להגיד שאנחנו מתחילים להקים נבחרת קווידיץ'. לא, אתם לא, יש זכויות יוצרים. כן, מישהו יוריד את הווידאו הזה עם זכויות יוצרים. יש יגידו שאנחנו מרייבן משהו. כן, מרייבן קווין. רייבן קווין. הקבוצה שנקראת הרייבן קווין. 20 פוינטס טו רייבן קווינס. אל תשכחי להוציא את עצמך שרלטן די. זה היה קודם. רגע, תסביר לי מה קרה עם השרלטן די? היא הביאה את זה לה. אבל רגע, שיר הדגימה לאבריל, מה זה עושה? שיר הביאה, כן, שיר הדגימה. היא גלת, תראי, אני מגלגלת 6 ו-6 ו-6 ושיש. לא.
אני חושב שצל... מי זה מסתכל את הצוות? מחמשים את הגמל? היי, גמדה? בטח. גמלים שלך? היא נכנסת לתוך הצל עצמה? כן. והיא שולפת שני ברייסרס? זה כזה, זה מין כזה, אם את הולכת לעבוד איתנו, אז כדאי שתהיה הכי טובה שאת יכולה, אני לא משתמשת בזה כרגע. זה לא עובד עם שילד. זה לא עובד עם שילד? שילד. נכון. ונו ארמור יוזינג שילד, והיא, יש לה שריון ויש לה שילד. האם אנחנו יכולים להגיד שהחרב שלה היא גרייט סורד, ואז היא פשוט נהנת מ... היא לובשת שריון. אם היא באיזשהו שלב תחליט שהדקסטריטי שלה מספיק גבוהה ונפטרת מהשריון ומהמגן לטובת חרב הגדולה או נשקים גדולים, זה כבר עניין שלה. אבל היא לובשת ברספלייט, יש לה ברספלייט, יש לה שילד. אצל עדיין ננסה למצוא גם לעצמו בום הפליינג. רגע, אני רואה שבחרת רק שני רר ואחד אנקומן. יש, אמור להיות לה שילד של פלוס אחד. אז היא יכולה למצוא משהו אחר. אני לא מוצאת אותו. תכתבי שילד, רווח. לא, שילד פסיק. או פשוט שילד. כן. תרשמי שילד, זה ימצא את זה. כן. כן, תסתכלי על התמונה ש... הנה, אני כותב פה בצ'אט בדיוק מה שכתוב. הנה, שילד ימצא את זה. שילד ימצא את זה. זה אנקומן. כן. זה שלי? אני אמרתי אוסטוס, תוסיף את עצמך גם אינדורינג ספלבוק. והשלישי? תוסיף לי מה? Enduring Spellbook. כן, כן, נכון. אוקיי, אני מזכיר לך, הוא ריק. כן, הוא ריק, אבל... בסדר. איראן? כן. אתם מבזבזים עוד יום לחפש חפצי קסם במקום לרדת למבוך. לא, זה היום הזה, לא? זה חצי יום כזה של מהר לקחת ולחזור, זה לא יום שלם. לא, לחפש חפצים זה יום שלם. כן. אברוס, אתה יכול לנסות להסיר רק את הכללה של ה... שזה שאני צריכה להשקיע חלק מהציר המגן, אבל לא את בכללה של המגן שעוצר את הציר. אבל נראה לי, נראה לי שבקצב הזה צל פשוט לא יצטרף אליכם. אז שיעשה מה שרוצה. אני מטיל עליה רימוב קארס. אוקיי. אני מנסה לפגוע רק בכללה של המגן, כדי שהכללה של המגן... רק בכללה של האטומנט למגן? אם זה עובד? אתה יכול לבחור? לא, זה... אני שאלתי אותך, אבל לא כתבת לי? זה... הוא מוריד כללה, פוינט. אתה צריך לגלגל איזה מיין. רגע, שלח לי את רימוב קרס. שלח לי את רימוב קרס. כשאני שאלתי אם אפשר להשתמש בזה ולשמור את הכללה של המגן עצמה, כתבת את יס. מה? לא, הנקודה היא שאם יש לך כמה כללות, לא, אתה אמרת, אתה אמרת remove curse, אתה אמרת remove curse, removes everything, אני מסכים איתך. חשבתי שענית לי לשאלה השנייה, טוב, היא אומרת... all curses, כן, אז all curses end. End. טוב, אז... בסדר, אז שני... צל, תנסה לתפוס חץ נוסף, והיא הוראה על החץ נוסף לראות אם זה עדיין פוגע בה. אני נוסע. כן, אם נוסע זה מיד אחרי, אז זה כבר לא פועל. טוב, בסדר, נוותר על הפיגיון בינתיים. אנחנו יכולים לתת את המגן לזה, איך קוראים לה? רגע, אז שנייה, אני רוצה להיות בטוח שאני מבין פה. שיר מניחה את הפיגיון בצד ועדיין משתמשת במגן הזה. כאילו, שיר עושה את המגן הזה, מניחה את הפיגיון, עדיין משאירה אותו על התגורה שלה. כן, פשוט... את המגן, היא פתאום נתון. במקום המגן הישן שלי. עליה. היא לא מרים, היא לא משתמשת בפה, היא משתמשת בפה מגן כבוס אחד ביד שלי. אוקיי, אז אם שתמשת במגן פלוס אחד, יש לה פשוט עוד מגן על הגב. אתה מודע לזה שיש לך חפץ שעלה 11 אלף מטבעות זהב שאתה לא הולך להשתמש בו יותר מתפורה? היא משתמשת. איך? היא עושה לו אטומים. בכללה. הוא לא צריך להיות בשימוש כדי שהכללה תעבוד. הוא כן צריך בשימוש בשביל לקבל את הרזיסטנס. אני טוען על זה, על המגן סנטינל, וזה לא עובד לי, אבל... היא לא מקבלת את הרזיסטנס אם היא לא משתמשת בו. אין, כי הסייג' אדווייס שאומר שזה כן פועל נשמע די מתמקם. אוקיי, אנחנו יכולים לרדת את המבוך? כן, אני... משהו אחד קטן,
רק משהו אחד קטן, סורי. זה, לא, אבל זה סיפורית. אני רוצה להטיל פעם אחת את לג'נד לור על עסקים. ועל מה שבעצם אילה מחפש, שיר מחפש. שלח לי את לג'נד לור. ותן לי את ה... תן לי את האינטליג'נס צ'ק שלך. אני יכול אז להשתמש באינספיריישן? כן. אני אבזבז על אינספיריישן. אוקיי. אתה מטיל את הלחש. זה לוקח 10 דקות שכולם ככה מתרכזים. אני מניח ששרפת את העלויות. כן, אני עכשיו מוריד את העלויות. ו... אוקיי. אתה לא מקבל מילים, או נראה לי בקושי אפילו תמונות. זה מרגיש כאילו אתה מנסה לשתות מכוס ריקה. אתה כן מקבל סוג של פלאשז של הרגשה, אולי איזה פלאש קטן של, של תמונה מוכרת של גלימת נוצות ומסיכה לבנה, ואתה מבין שהדבר הזה קשור למלכת העורבים. אתה מבין שזה חשוב, ואתה מבין שזה שזה אחד מה... זאת אומרת, אני מניח שאולי, מכיוון שזאת יחסית אגדה מוכרת, אולי אברוס שמע על ה-Rod of Seven Parts. זה משהו בסדר גודל הזה, שהוא, שהוא בידיים הנכונות או לא נכונות, היה כל כך מסוכן, שהיה צריך לשבור או לפרק אותו, בשביל שהוא לא היה כל כך מסוכן. ומה שאתה מחזיק ביד, זה חלק אחד. זה שביב. זה שאתה מקבל בהטלה הזאת. אומר לה הכל, וסגרנו. מי נייט? אתה משתף אותנו? משתף. אני חשבתי שאני אקרא רק עם שיר על זה, כי זה יותר קשור אליה, אבל אם עוד מישהו רוצה להצטרף, אברוס לא יתנגד. לשיר אין בעיה שמישהו ישמע. מי נייט אומרת משהו כזה? עם כמות החפצים המאוד מסוכנים שיש לא להשתמש בהם, לא למצוא אותם, לא זה, הייתי מצפה שמגדל קוסמים כלשהו ימציא לחש שמיועד להרוס את הדברים האלה. אחד! חפץ מאוד מסוכן בידיים של שיר. לפחות סקרול אמור לדעת בהקשר של הדברים שהוא למד ונחשף עליהם. לא. אוקיי, לפחות סקרול אמור לדעת בקשר של הדברים שהוא ראה ונחשף עליהם, שדברים בסדר גודל הזה מאוד קשה אם בכלל אפשר להשמיד. זה דברים שצריך God level stuff. לחש טקס עם כמה אנשים מעוצמה תשיעית, אבל שיהיה משהו כזה. זה דברים שבגלל, כנראה בגלל מי ואיך שהם נוצרו, מיתל אולי לא יהיה מספיק. אוקיי, אילו רק היה קסם רמה 10 שהיה יכול, או רמה 11, 12, 14 שהיה יכול להשמיד. מינט שואלת את צל, צל, יש לחש מרמה 10 שהורס ארטיפקטים? אני עושה ככה, כאילו צריך לקורא את זה. Why do you need to know? בשביל להרוס דברים ברמות האלה. I'm not at liberty to say. Good answer. ואת אבריל לא יודעת על מה מדובר, אלא כל המטרה של צל בחיים זה למצוא קסמים חזרים. רגע, לא, עצור. אם אבריל תרצה לדעת את זה, היא תשאל את הקבוצה, זה משהו שאפשר לגלות תוך כדי משחק. לפני שיורדים למטה, שאני מניח שיהיה בבוקר המאוחר אחרי שאברוס יסיים להציג לחשים, האם קיירו עושה משהו היום כדי לבדוק את היכולות שלו? לא, הוא לא עושה משהו היום, הוא פשוט, כמו שאמרתי לך, הוא ממתין,
ואם הוא לא מקבל תשובה מאף אחד, או מהטיפלינגיות, או ממישהו מחכה לו, אז פשוט הוא מעביר את הזמן. ואם אנחנו יוצאים למטה, אז יורדים למטה. כאילו, אני עושה מה ש... אז איך, אז לאן אתם יורדים למטה, לאן אתם מכוונים, ודרך איפה? מגיעים לפונדק של יונן פורטל, ואז מידנייט שמה כמה אבנים על איזה שולחן, ומסתכלת על כולם, וכזה, 10 דקות, מלטוסטון, נקסט, מלטוסטון, נקסט. כמה זאת מחזיק? יש משהו אולי שאני צריך להסביר לך. הדרך שבה אנחנו נעים במבוך הזה, יצא לך אני מניח לראות את הבור ללא התחתית שאנחנו מסתובבים איתו, נכון? העיגול השחור הגדול. כן, המפה השחורה הזאת. כן, אז הדבר הזה אנחנו בדרך כלל פשוט נכנסים אליו. רגע, אני רוצה לציין איך שהדבר הזה עובד. זה נראה כמו סוג של סדין מקופל בערך ככה גודל כשזה סגור, וכשהם פורסים את זה, זה נפתח לעיגול בקוטר של 10 פיט, שברגע שזה מתיישר, שלוקח לזה איזה שנייה להתיישר, זה מין נפער בור כזה למטה, ומתחיל לחשוף את כל השטויות שהם שמרו שם. אז את ראית חלק מזה, שנייה, רגע, את ראית חלק מזה קורה כשצל הגיע ושחרר את אברוס. יש זבל שאנחנו יכולים לזרוק פה? בטח. מה אתם רוצים? אנחנו יכולים לשים מקומה 8 את הפסל של הינשוף ואת המים מהפסל של צל. רגע, הפסל של צל תופס חצי מהפורטל ולא... לא, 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 הם לא לקחו את הפסל. לא לקחו את הפסל. יש פסל של ינשוף. אנחנו נשים אותו בטירה. באחוזה. אני מציע על המגדל, הוא יהיה יפה כתוספת למגדל. אין לי בעיה עם זה. אוקיי, רגע. האם אתם עושים את זה בנוכחותה של בריל? מה, שמים את הפסל? מוצאים את הדברים מחטטים בחור וחושבים מה לשמור ומה להשאיר. אין לי בעיה עם זה. כן, זה עושים את זה עוד ביומיים האלה. אוקיי, אז אני אדבר על זה, יש משהו חשוב שאני רוצה לדבר איתך עליו אחר כך, כשנסיים. אני רוצה להגיד שכבר לקראת 11, ואז בואו נסיים את מה שרוצים לפני הירידה. אוקיי, אז מה שרק ניסיתי להגיד לה, זה שפשוט הדרך שלנו לנוע במבוך הזה בדרך כלל שאנחנו נכנסים לתוך הבור הזה, ואז או שצל הוא רץ מאוד מאוד מהר, פשוט מביא אותנו לחן מהמקומות, או עכשיו בעזרת הארס אלמנטל היא פשוט לוקחת אותנו... כן. נראה נוח. זה יעיל. אוקיי. רק רוצה להגיד, אבא רגע, אבא רוצה לפרוס את החור, בסדר? והוא כזה, במקרה חירום, אם תסתכלי פה, את תתלשי את הבד הזה, ובעצם תיווצר כיפה מעל הבור. ובמקרה שחבר צוות מת, תתלשי את הבד הזה, שמחזיר אותו לחיים. תודה. היציאות תמצאו. היציאות הם. כאן, כאן וכאן. כן. יש לנו... יש לנו בבור שתי מגילות שדבוקות לקיר, שאחת מהן מחזירה חבר צוות לחיים, ואחת עושה כיפת מגן. כן, כיפת מגן מעל הבור. בטוח אנחנו יכולים להוסיף עוד כל מיני דברים עם מים שלנו. אני בטוח שכל המידע הזה לא overwhelm you בכלל. מידנייט מוציאה בעזרתכם את הפסל של הינשוף, לא יודע כמה הוא גדול, מהפורטבול הול, ואז כקואצל פשוט תופסת אותו ושם אותו על הטארט, על המגדל, באחוזה. ויש שם גם את הגמימה האדומה של ניילה, סקוסבי קומה 9. מישהו רוצה גמימה? יש לי כבר אחת. אני לא זוכר למה לקחנו. ואברוס כזה, אני גלימה? ולמה באמת, זה פחות או יותר כל פעם שהוא
עושה איזושהי תנוחה, איזושהי תנועה, איזשהו משהו מרשים או מנפנפת את הגלימה שלו, היא כזה מתנפנפת בכמה שניות טובות ברוח של אף אחד לא אחר לא מרגיש. שירתי עומדת מולו והיא מגלימה שלה והיא כזה מזיזת את הכתף והגלימה בשלה צבע לאדום ומזיזת את הכתף וצהוב וכתוב וירוק. תקשיבו, הגלימות שלכם כל כך מרשימות, הגלימה שלי רק מספקת לי הגנה מפני התקפות, אבל הגלימות שלכם באמת אני הייתי צריך לעשות את הבחירה כל כך הרבה יותר טובה. אני רוצה לציין לפני שאנחנו יוצאים, זה ביום הבא סקול ישלח מכתב לטיפלינגרד שהחדר שלהם מוכן. להזכיר להם אותו. אוקיי, אוקיי, אז בואו נעשה את הסיכור רגע. קודם תגידו לי, לאן אתם מכוונים במבוך ודרך איפה? רגע. איך שנרד לקומה 7 ואז נשתגר דרך השער או שאתם רוצים? אני בעד לעצור בקומה 7, לראות אם אין... סלט? אוקיי, לקומה 7 אתם יכולים להגיע בלי בעיות בהליכה, אם זוכר נכון. וקצת, איך שזה עובד מבחינת אבריל, הם מובילים אותך לפונדק. בפונדק, זה הפונדק הכי מפורסם באוטודיפ, כולם מכירים אותו. הפונדק פחות הכי מפורסם ביבשת. הוא מפורסם בגלל שיש בור עצום במרכז שלו, שיורד כמה מאות פיט למטה למבוך, וזו הכניסה, הכניסה למבוך. והם מורידים אתכם למטה כשכל מי שעוד נמצא שם בבוקר מסתכל, ודרך איזה שעה או שעתיים של הליכה, דרך מסדרונות ומערות חצי חצובות, נהר אחד דוחה, יער גדול מואר עם שמיים באמצע שום מקום, באמצע המבוך, דרך... תוך כזה מסביר, ואני מניח שאתם עוברים דרך קומה 6, נכון? כן, נראה לי שכן, לא, אין? קומה 6 זה הגמדים, כן, הרי לתת קומה הגמדית, כן, אז כשאת, בגלל שאת גמדית ויש לך סטון קאנינג, ברגע שמבין לך קומה 6, את מזהה את המקום, זה heart of the mountain, זה המקום של מלאר, זה הבסיס של הגמדים בהר התחתית, מפה המקדש שלהם, יש, מבין לך לחדר עצום, שיש בו את הסמל הגדול של השבט, של ההר עם העין והשער, וזה סוג של לחזור למורשת, לחזור הביתה. ו... או, חכה רגע. תוך כדי אברוס הוא קרא הרבה על המקום הזה באיזה ספר, אז הוא מתחיל לדבר איתך כזה, כן, והיה ככה. ופה אם את רואה יש את התמונות של הגמדים. הכל בסדר. אני מכירה. ושיר אומר אלף איפה נמצאות המקלחות החמות והסאב. אוקיי, ברגע שאומרים לך את ה-heart of the mountain, שזה החדר הסודי מעבר למקדש, את מרגישה את הכוח שם. ואת יודעת שיש הרבה כוח קסם בחדר הזה, שאת יכולה לנצל אם רק ייתנו לך את הזמן. לספוג את היכולות האלו. השאלה אם את רוצה לקחת את הזמן הזה ואם נותנים לך. Next long rest. אז אבריל מבקש קצת זמן לחדר, האם אתם נותנים לה? אני הולכת לסאונה. כן, זה לא שיש איזושהי רעידת אדמה שמאיימת להשמיד את כל העיר. ברור. אני אשמור איתה, אני אשאר איתה, אחרת אין איך לתת. פותחת את הפוטופולול, הרי פותחת אותו, יורדת בפסולת ששמנו בחבלים. זה לא פסולת, יש שם ארגזים. כן. מוציאה לוח שחמט וכזה צל, ושמה אותו. אתה יכול להביא את השולחן, את השולחן הקטן משני כיסאות או קריות? רגע, אז אבריל בחדר וצל ומידנייט בתוך הבור? לא, אנחנו בחדר.
פורטל על הקיר בתוך החדר. כן, אבל אתם בתוך הבור. כן, אנחנו מוצאים את הדברים בשביל לשבת על הרצפה. לא? אתם מוצאים את הדברים החוצה. כל השאר הולכים. זה כמו אוהל והקמפינג, מוצאים את הדברים מהבגאז'. אוקיי, כל השאר הולכים? שיעור את הסאונה. האמת ש... אתה מוצא איזה פינה, מקים את הבועה של ההורה, אתה יודע. אין לי מקום מסוים שאני רוצה לכתב, אבל אני פשוט מביט במה שקורה. אוקיי, אז חוץ משיר שלך לסאונה. מינד נותנת לו ספר לקרוא לקיירו. מה זה הספר הזה? How to make midnights. אוקיי. אז אבריל יושבת שם, אבריל יושבת שם בתנוחת מדיטציה הנוחה לה ומנסה לספוג את הקסם, וזה במשך איזה שעה היא יושבת שם ומתרכזת, וכל מי שאינו שיר תוסיפו 10 temporary hit points. לאבריל תוסיפי 20 temporary hit points, וברגע שאת סופגת את הקסם של החדר הזה, את מסוגלת להרגיש את כל הקומה, את כל המקומות הסודיים, את כל הקברים שיש פה, את הטפטים שמתארים את ההיסטוריה של מלאר, ואת כל ההיסטוריה של הגמדים בהר הזה, במקום הזה. ואת יודעת שאחרי שאת מתרכזת פה ונותנת לחדר להשפיע עלייך, את יכולה לשאול שאלה אחת, כל מה שבא לך. איזה שאלה מעניינת אותך? זה חד פעמי? רגע. האם זה חד פעמי? רגע. אוקיי, דבר נוסף. כן, כן. אני רוצה לבקש להזכיר. את מרגישה את ההר מחכה לשאלה. אני ארוץ איתה אחר כך בכל הקומה כדי שתצביע לי על מקומות סודיים שפספסנו. כי אני מכירה את הכל כאילו ואתם עדיין לא. כן, את מרגישה את כל הקומה. וואו, שאלה. אם את רוצה בזמן הזה, ערן, אני מניח שאני רואה אותה, אז אני מתאים דיטקט מג'יק, ואני רוצה לראות מה הדמות רואה. אוקיי, דבר ראשון, העובדה שהחדר הזה קסום כמעט מסנברת אותך. זה אפילו יותר חזק מהמג'יק אייטם שאתם מחזיקים עליכם. זה כל כך מסנבר שאתה לא מסוגל להבחין מה האפקט. אבל אתה רואה ש... מתי אתה עושה את זה במהלך השעה הזאת? אני מניח שבאמצע אני כאילו, אני מסתכל, אני כזה, אוקיי, זה נראה מעניין מה זה, אז כאילו... אז במהלך השעה הזאת, באמצע השעה הזאת, אתה רואה שבאמת היא יושבת שם ומתרכזת, החדר הזה נורא נורא קסום, והיא סופחת את הקסם הזה. אוקיי. טוב, אז אני רוצה לשאול את האר, אם הוא יודע מה גורם לרעידות אדמה. היית צריכה לשאול אותו מה גורם לזה, עכשיו הוא פשוט ילך כן. לא, אז מה גורם לרעידות? זאת שאלה מעניינת. האם האר יודע? האם האר רוצה לגלות? אוקיי. כן, עכשיו ערן צריך לחשוב האם הוא עושה לנו ספוילר. לא, אני חושב שיש לי תשובה לזה, אני רוצה רגע לחשוב על זה, לוודא שזו התשובה שאני רוצה לתת. את מקבלת, שוב, זה לא באמת במילים, זה סוג של הרגשה, זה סוג של תובנה, אבל זה המבוך. ואז את מרגישה סוג של ריקון מאנרגיה, כאילו רסת עכשיו 10 קילומטר ועכשיו את מתמוטטת מעייפות. וזה לוקח כמה שניות, לוקח איזה דקה, אבל זה עובר, ואת מרגישה שמה שהיה פה עבר. מוזר. עבר ולא יחזור? טוב, אני מתעוררת.
לא יודע. הוא פשוט יצטרך להתאם ב-1500 שנה הבאות. חשבתי שאני אראה גמד עושה מדיטציה. אני ו... זה רייסיס and the stereotype. אם הייתה מזלות, אני אראה גמד ברברי עושה מדיטציה, הייתי מקבל. צליה עשה איתה ריצה בכל הקומה כדי לחפש את הדברים הסודיים שאולי פספסנו. אני לא חושב שפספסתם. חבל, רציתי שערן יצטרך לעשות זום אאוט ולהגיד לא, יש לי פה את המפה מהספר שאני מסתכל עליו בשביל לקחת את... בשביל הסתכלתי בשביל לקבל תיאור של החדר, אבל אני מסתכל על המפה ולא נראה לי שפספסתם משהו, נראה לי שמצאתם הכל. שום דבר לא קומק מעין. אבל גם אם אברי לוקחת את העוד שעה להסתכל ולסייר, אז זה... המקום הזה הוא סוג של, אפשר לעבור על זה אחר כך אם את רוצה יותר בפרוטרוט, אבל המקום הזה הוא סוג של הוא סוג של מקדש ומבצר וחדר מלכות ובסיס, base of operations של שבט מלר. וואו, תוך כדי שאני מסתובבת שם, אתם רואים אותי כזה מסתכלת על הקירות כזה עיניים נוצצות ומתרגשת נורא להיות שם. מה המקום הזה עבורך? ולמעט, באמצע הסיור אתם עוברים ליד המקלחות ואתם רואים שם את שירי מתרחצת במים חמים. לא, היא בסאונה, היא שוכבת בסאונה. כן, היא בתוך הסאונה. יש, בסוף אחרי המקלחות יש חדר מלא בעדים. אני שואל את אבריל, מה המקום הזה עבורך? מה הקשר שלך אליו פרט להיותך גמדה? וואו. מקום שמעולם לא הייתי בו, אבל אני מרגישה כאילו שהוא שייך לי. אני נצר של דורות אחרי דורות אחרי דורות של הגמדים שחיו כאן פעם. וספציפית של המלך שהיה במקום הזה. מרגיש מה המטרה שלך בא להצטרף לצוות שלנו? וואה, ישר לה. אני לא יודע, אני במין, אני בתחושה הבאה. כאילו, הבאתי אותך למקום הזה, ואז פתאום העיניים שלך נדלקו, ומין כזה לכאן חיפשתי להגיע, אז לכאן חיפשת להגיע? זה המטרה שלך? אגב, אם את לא... נדבר בסאונה. אגב, אם את לא מרגישה צורך לחלוק, את יכולה לשמור גם דברים לעצמך, שתדעי לך. זה נכון, אבל אתה לא חייב לגלות את זה. כאילו, הוא צודק. הוא צודק, אבל אתה לא חייב לגלות לה את זה. שיר פה אלה שמסיים שאתם מדברים שם, כל הדבר בפרוץ סביק לחוק, בואו לדבר בסאונה. את מוכנה להצים על עצמך מגבת? לא, אני נהנית פה. בואו נמשיך למטה. מינאי דוחפת את כל מי שהוא לא אישר כרגע מחוץ לסאונה, החוצה! למען האמת, אם אני מתייחס לנתונים הבסיסיים של שיר, דבר ראשון היא הולכת עם מדליון זהבהב כזה, עם מין כזה, מה שנראה כמו מדליון כזה שנפתח, עשוי מזהב, עליה נחל כמעט תמיד, או תמיד, והיא... גם ההיסטוריה הגלדיאטורית שלה, גם מקונסטיטושן 19 ודקסטריטי 14, יש לה מבנה מאוד אתלטי. יואל, היית בסאונות בגרמניה? It's not the point. Midnight חושבת שזה לא יאה. בכל מקרה, בואו נגע נמשיך. אחרי ההר, אתם יורדים עוד קומה למטה, ומראים את אם מבינים אותך למערה גדולה שיש פשוט עמוד במרכז שלו שימשיך למעלה עד איפה שאת לא מסוגלת לראות יותר בגלל החושך, ואז מעיפים אותך למעלה עם כל יכולת התעופה שלהם ונוחתים בתוך טירה, ארבע קומות, שלוש קומות וגג, של מרוהטת, מסודרת, יפה ומין כזה Welcome to my home. ואני מניח שצל עושה את הסיור המהיר, אין פה סלד, ואנחנו נסיים פה ונמשיך הפעם הבאה. רק עוד שני דברים. אחרי שמינת מארחת את כולם ואני מניח מארגנת ארוחת צהריים, כי זה
זה הכל unseen servants. אז אנחנו עושים קאט חזרה לאחוזה, ודרך החלון בקומה השנייה אף משהו שנראה כמו ציפור אבל דק מדי וקטן מדי, ונוחת על השולחן, על הקומן רום, על הוור רום שלכם, על השולחן שם, ונוחת שם אגורן מנייר, וסקול ככה עובר ליד, מרים את זה, פותח את זה, או, הם התמקמו, וממשיך הלאה. ואז אנחנו עושים עוד פייד, ועושים פייד טו בלק, ושקט קודם מוחלף על ידי רוחות מטורפות, שמחרישות את, את כל מה, כל מה שאפשר לשמוע. אנחנו עושים פייד אין, רואים מה שנראה כמו לטאה עצומה ושחורה, עם ספיינז על הראש וראש גדול ושטוח, והוא עומד בתוך איזושהי מערה עם רוחות מנשבות ואבק אף לכל מקום, והכל נראה כאילו הוא נחצב על ידי רוח ומים. הוא מסתכל מסביב וחושב לעצמו, או, סוף סוף. ואז אנחנו עושים כזה מבט למעלה, ורואים הראש שלו ככה מהבהב באנרגיה שחורה, והוא מסתכל עם העיניים למעלה, או, שט. ופייד אאוט. זהו להיום. לפני שאנחנו עושים כמה דיבורים בפני עצמנו, אני אגיד תודה למי שצפה בעבר או בעתיד, ונתראה בהרכב אחר בשבוע הבא. לילה טוב. לילה טוב.